בוקר טוב, רעיון עם אלוף משנה בדימוס, רני אייזנברג, שנערך בביתו שבתל אביב בתאריך 21/10/24, חול המועד סוכות. רני היה טייס בחיל האוויר וראש מחלקת מבצעים, אבל במלחמת יום הכיפורים שירת בחיל התותחנים, בגדוד מרגמות כבדות של הצנחנים של חטיבה 55. את קורס הטייס סיים ב-1977 כשהוא בן 30, לאחר שסיים בתואר שני במנהל עסקים בלוס אנג'לס. את התואר הראשון עשה בטכניון בהנדסת אווירונאוטיקה. רני, ספר את הסיפור שלך ונתחיל בשם רני, בבקשה. שלום לכולם. אני נולדתי בשם רן אייזנברג. בתיכון החבר'ה קראו לי רני. מאז, אחרי שהשתחררתי, הייתי רן. בכל המקומות הייתי רן. עד שבאתי לחיל האוויר. חיל האוויר כולם זה שמות משפחה. יש על לוח הטיסות, יש כולם פתקיות, מי טס עם מי, וכל זה שמות משפחה. הגעתי לקורס הסבה לפנטום בטייסת 201. יחד איתי היה בחור שקראו לו דן אייזנברג, שלצערי נהרג אחר כך. פקידת המבצעים, מכינת הפתקיות לטיסה, אומרת, רגע, יש לי שני אייזנברג. אני קופץ ואני אומר רן. היא אומרת לי, לא, זה דומה מדי לדן. אז אמרתי רני, וזהו. אני אחד הבודדים בחיל האוויר, שפתקית הטיסה שלו הייתה עם השם הפרטי. מתי נולדת, רני? אני נולדתי ב-1947. את שנותיי הראשונות עד גיל 6 ביליתי בקריית מטלון, פתח תקווה. אני לא זוכר משם כמעט כלום. התמונה הראשונה שאני זוכר באופן מאוד חי, זה אמא שלי ואני הולכים בתחנה המרכזית הישנה בתל אביב, עם הפסים האלה, עם האוטובוסים. היא נותנת לי יד, ביד השנייה שלה היא מחזיקה מזוודה. היא עזבה את הבית, נסענו לחיפה, גרנו 3 שבועות אצל חברים שלה, ואחרי זה נכנס לחיים שלי בן אדם שקראו לו דן, שאני חושב שהוא אחת הדמויות הכי דומיננטיות בחיים שלי לטובה. לצערי הוא נפטר גם בגיל מאוד צעיר, מסרטן, אבל את כל שנות נערותי, בחרותי, ביליתי יחד איתו, וזה היה אחד הדברים הכי טובים שקרו לי. אז גדלתי בחיפה, אני מסתכל היום על התנאים שגדלתי ומה שגדלים היום, אפילו הילדים שלי, ואני כאילו מודה שהם לא צריכים לעבור את זה, אבל אף פעם לא הרגשתי מסכן, אף פעם לא הרגשתי אומלל, למרות שגרנו בדירת 3 חדרים, שחדר אחד היה מושכר לדייר אחר, אחותי ואני גרנו במטבח עם מיטה נפתחת, אמא שלי ודן גרו בסלון, שזה היה חדר שינה שלהם, היינו מאושרים, כאילו לא הרגשתי שיכול להיות משהו אחר בכלל. אמא גם ילידת הארץ? לא. אז אמא שלי ילידת שוויצריה. מה שמעניין, את ההורים של אבא שלי לא הכרתי בכלל, אני לא חושב שהם היו בארץ, אבל ההורים של אמא שלי היו בטבריה, זוג יהודים חרדי, היה להם 3 בנות, 3 התפקרו, היו חילוניות לגמרי. מפעם לפעם היינו נוסעים לטבריה לבקר את סבא וסבתא שלי, קראו לו פאפי, אני לא זוכר אפילו מה היה השם שלה, לעתים מאוד רחוקות. זה הזיכרון שלי כאילו מטבריה. אמא שלי בעצמה הייתה אחת מ3 אחיות. גרו בארץ, ואחת הקטנה עברה לארצות הברית עם בעלה אחרי כמה שנים. ועם כל הבני דודים שלי אני שומר על קשר די רופף, אבל כאילו, יש קשר. בית ספר עממי למדתי באחוזה, ועכשיו הסיפור של דן, שבין השאר, קודם כל הוא היה אישיות יוצאת דופן. כשאני הכרתי אותו, הוא היה נהג מונית. הוא עלה בעליית הנוער ב-1933 מאוסטריה, היו שם כנראה משפחה די עשירה, הוא עלה לבד, אני לא יודע למה ההורים שלו נשארו,
הוא עלה לבד, לא היה לו מקצוע, הוא היה נהג מונית. בלילות הוא למד, ואחרי כמה שנים סיים הנדסאי ייצור. הנדסאי ייצור עזב את מקצוע נהג מונית, התחיל לעבוד בתור הנדסאי ייצור בכפר הנשיא. אנחנו גרים בחיפה, בכפר הנשיא. סתם אחד הסיפורים המשעשעים, שניהם יקים, אמא שלי ודן. כאילו הוא מאוסטריה, היא משוויצריה, שבת בבוקר, חליפה, עניבה, בגדים יפים, הולכים לטייל, מגיעים למרכז הכרמל, שם זה היה כל היקים של חיפה, ישבו שם. ביום שהוא התחיל לעבוד בכפר הנשיא, הוא אפשר, קנה מכונית, פולקסווגן ישנה, משנת 52, עוד עם חלון אחורי כזה קטן. בשבת הראשונה שזה קרה, ג'ינס, חולצה פתוחה, סוודר פתוח, הולכים לזה. יש כבר מכונית, אני לא צריך להוכיח שום דבר. אני מניח, לא דיברתי איתם על זה אף פעם, אבל אני פשוט זוכר את התמונה הזאת, מחליפה ועניבה, הכל מסודר, לג'ינס וחולצה וסוודר. אבל ממנו למדתי הרבה מאוד, הוא היה גרוש בעצמו, היה לו בן, פחות או יותר בגיל שלי, צעיר ממני בשנה או שנתיים. הכרנו, היינו, לא הרבה התראינו. מה אמא עשתה? אמא שלי היא עבדה בתור פקידה, עבדה בתנובה, אחר כך היא עבדה בטכניון הרבה שנים, למעשה יצאה לפנסיה מהטכניון, הייתה מזכירה של נשיא הטכניון או משהו, לא זוכר בדיוק, אבל הייתה שם. ודן, זה כאילו זה מעניין, זה גם נושא של קבלת החלטות. קצת מדלג בין הזה, אבל בוא נחזור רגע, סיימתי תיכון, הלכתי... רגע, אתה כבר מסיים תיכון להיות בילדות שלך, ספר לי קצת על ההוואי בילדות, מה משחקים, מה ההוואי, החבר'ה? ההוואי בילדות, וואי, בית ספר תיכון זיכרון יוסף באחוזה עד כיתה ח', אז עברנו לכרמל הצרפתי, דירה משלנו, סוף סוף. שנה בבית ספר מעלה הכרמל, ואחרי זה עברתי לריאלי. אבל גרתי ברחוב תלמנה 20, זה בית נחושת, זה בית מיוחד. לדעתי הוא קיים עד היום בצורה. הקומה השנייה שלו, שבו גרו בעלי הבית, עשוי מנחושת. בית נחושת, אנחנו גרנו בקומה הראשונה רגילה. חברים מהרחוב, כאילו שום דברים מיוחדים. ולמעשה השינוי המשמעותי, בוא נגיד, ברגע שעברתי לריאלי, זה הצופים. שאז התחילו הצופים, הייתי בשבט הכרמל, חבורה, חברים. רצית ללמוד בריאלי או שזרמת לזה באיזושהי... לא, רציתי, היינו רחוקים, גרנו בכרמל הצרפתי, ריאלי היה בבית בירה. כאילו, כי הגעתי... למה רצית ללמוד בריאלי? כי זה בית ספר טוב, חברים? היה בית ספר טוב. כבר אז היית כבר מודע לזה ש... כן, כן. הריאלי בחיפה, אז היה מוסד, כאילו... היה בית ספר טוב, ותיכון, כאילו, סיימתי יממי, צריך להחליט לאיזה תיכון אתה הולך. אבל זה פנימיה בעצם, הריאלי. לא, בריאלי היה פנימיה צבאית גם. אתה למדת בריאלי, לא בפנימיה. לא, חס וחלילה, לא רציתי ללכת לפנימיה. אחד החברים הטובים שלי היה בפנימיה. אני רק רציתי ללכת לבית ספר. ואותו חבר דרך אגב, גם סיפור, ישבנו, זה היה בחמישית, שנה ראשונה של התיכון. אם אני המורה, ישבנו בטור הכי ימני, בספסל האחרון, החבר שלי בני על יד החלון ואני לידו. נכנס המורה לתנ"ך, הוכרמן. אני לא זוכר מה אכלתי אתמול ארוחת בוקר, אבל את זה משום מה אני זוכר.
בני מוציא קלמנטינה, מקלף אותה, זורק את הקליפות על המורה שכותב על הלוח. המורה מסתובב, בלי לחשוב פעם, אומר, בני, צא החוצה. הוא עושה לי ככה, הוא אומר, תגיד שזה אתה, כאילו לא יאמינו בכה וכה. אני אומר לו, המורה, זה אני. הוא אומר לי, טוב, שלום. מה זה אומר? שהיית חנון? הייתי חנון. חבל על הזמן. חלק מזה נשאר עד היום, ואני די גאה בזה אפילו. זהו, בריאלי, בעיקר הצופים. היה גם בית ספר טוב, שם, אני לא יודע למה, זה מאוד מוזר. התחלתי לבנות טיסנים. כל החדר שלי היה מלא טיסנים. ובכל זאת שהגיע זמן הגיוס, לא הלכתי לקורס טייס. הסיבה הרשמית היא, למעשה כמעט בקושי גייסו אותי. קשה להאמין את זה היום, אבל היה לי פרופיל 89 על סעיף תת משקל. ולא נלחמתי, כאילו, הלכתי לתותחנים, ואני מספר את הסיפור, אבל לא נלחמתי על זה. הדברים הנוספים שאני זוכר מהתיכון, שוב, קשה להאמין את זה, אבל הייתי אתלט. רצתי 3,000 מטר, זה היה המקצוע שלי. רצתי 10 דקות. עם המשקל הנמוך? עם המשקל הנמוך. אולי בגלל זה, אתה יודע, תסתכל על כל הרצים למרחקים ארוכים, הם כולם שדופים. 10 דקות, 3,000 מטר. זה היה ההישג שלי, לא משהו דרמטי, אבל אתלטיקה. הייתי תלמיד בסדר. לא משהו. וזה, אחד החברים הכי טובים שלי בתיכון היה בחור בשם שי לין. הוא הנכד של אבא חושי. עכשיו, שי לין היה חבר מאוד טוב שלי, אבל הוא היה אחד האנשים הכי מעצבנים שאתה יכול לחשוב עליו. היה לו IQ 500, הוא לא היה בצופים ולא הייתה לו חברה. הוא כל היום למד. כמובן היה תלמיד מצטיין ברמות מטורפות. הוא התגייס לצבא, הלך לסיירת של חטיבה 7. עוד חבר מאוד טוב שלי היה יחד איתו ונהרג בששת הימים. אבל סיימנו את המלחמה, סיימנו את השירות הצבאי, אני שואל אותו, שי, מה אתה רוצה לעשות בחיים? הוא אומר, אני רוצה להיות חוקר מוח. ומה הדרך? רפואה. גומרים את השירות, הוא מתקבל כמובן לפקולטה לרפואה בירושלים, שזה היה כאילו... אני לא בטוח שבטכניון עוד לא הייתה נדמה לי פקולטה לרפואה בכלל. ואני הלכתי ללמוד הנדסת אווירונאוטיקה. אחרי שבוע אני רואה אותו בטכניון. אני אומר לו, שייקה, מה אתה עושה פה? הוא אומר, לא, החלטתי שזה לא רפואה, זה ביוכימיה, זה הדרך לחקר המוח. בסדר. אחרי שבוע הוא נעלם עוד פעם, אני אומר לו, שייקה, מה קורה? הוא אומר, לא, החלטתי בכל זאת רפואה. עכשיו, תבינו שהבן אדם, אחרי שהתחילה שנת הלימודים, עובר מפה לפה, מפה לפה, מקבלים אותו בכל מקום, כי באמת הוא היה איש יוצא דופן. אחרי הרבה שנים עשינו... אחרי הרבה שנים נפגשנו בכנס מחזור. שאלתי אותו, שייקה, מה אתה עושה? אני מנהל המחלקה לבריאות הציבור בבית חולים רמב"ם. אומר לו, שי, רצית להיות חוקר מוח. הוא אומר, תקשיב, שהייתי בתקופת ההתמחות, הייתי באורתופדית, הוצאתי אנשים על כיסאות גלגלים. הייתי בנוירולוגית, הוצאתי אנשים עם שיתוק מוחין. הייתי פה, הוצאתי זה. הבנתי שאני רוצה למנוע ולא לרפא, הלכתי לבריאות הציבור. הצדעתי, הורדתי את הכובע. אבל זה... אתה זוכר עוד חברי ילדות? אתה זוכר עוד חברי ילדות שחרוטים לך בזיכרון? אז יש לי חבר, הוא היה באמת, החבר הכי טוב זה קצת מילה שחוקה, אבל היה לי חבר מאוד מאוד טוב, קראו לו בנצי צור. זה שהלך יחד עם שי לסיירת של חטיבה 7. למדנו יחד, שי למד בריאלית. אני למדתי במגמה ביולוגית, לא הייתי מספיק טוב לריאלית. ובנצי למד איתי וישבנו יחד והיינו חברים מאוד טובים. הוא התגייס לסיירת של חטיבה 7 ובששת הימים הוא נהרג. ואותו אני ככה נוצר בליבי, זה כבר 67, לא רוצה להגיד כמה שנים זה, כן? זה...
אבל הוא היה איש מיוחד, אם הוא היה נשאר בחיים, הוא היה לדעתי אחד משחקני הבמה הכי טובים במדינת ישראל. הוא היה בן אדם מצחיק ברמות מטורפות, שחקן כאילו, אבל חייו נקטו בדמי ימיו, מה שנקרא. והיה לי את בני צינקר, כמובן, זה עם הקליפות של הקלמנטינה, שהוא אחד מאלה שאנחנו נפגשים היום כל שני וחמישי, 9:30 בבוקר, הר קפה ברמות צהלה, בני צינקר הוא אחד מהם. בני היה איש מיוחד, הוא איש... מה הוא עושה, בני? בני, הוא היה בחיל אוויר. הוא הלך לקורס טייס בגיל 18, בוגר הפנימייה הצבאית. עכשיו, אם הוא לא היה הולך לקורס טייס, הוא היה שחקן של נבחרת ישראל בכדורסל. הוא היה ספורטאי צמרת, ומה שמיוחד בו, הוא הוא חדור מטרה. הוא היה שחקן כדורסל מעולה. גבוה, אבל לא גבוה מאוד. כשהוא היה קופץ על הכדור עם גבוהים ממנו, הוא מראש היה יודע, הוא לא הולך לכדור, הוא הולך ליד של השני. נותן לו מכה ביד, לוקח את הכדור, ממשיך לשחק. אז בני היה גם אחד מהחברים, היה עוד... היינו חבורה די מצומצמת, כאילו, אני אף פעם לא... הכמות אף פעם לא דיברה אליי, יותר... מה היה הספורט אהוב עליך? וואי, אני שחקתי כדורגל במכבי חיפה, נערים, וכשאמרו לי לעלות לנוער, אמרתי, זה יותר מדי עבודה. אז הפסקתי. אבל הספורט האהוב עליי היה כדורגל. כאילו, זה מה ששיחקתי. גם אהבת לצפות בכדורגל? היית אוהד מושבע מכבי חיפה? אני אוהד מושבע של מכבי חיפה. עד היום? עד היום, ובגלל שאף פעם לא היה לנו מספיק כסף בבית, לא הלכתי לראות את המשחקים. הייתי הולך, קראנו בכרמל הצרפתי, הייתי הולך לסטלה מאריס, עם משקפת, יושב למעלה ומסתכל על המשחק באצטדיון בקריית אליעזר. אברהם מנצ'ל, כל גדולי הדור של אז היו שחקני מכבי חיפה. אבל הייתי מאושר, כאילו, היה לי כיף גדול. חברים תמיד היו, זה תמיד היה אחת מהנקודות שאהבתי. כאילו, חברים טובים, וזה לא יכול להיות הרבה. 2, 3, 4, וכמובן בחורות. או. חברות. ספר לנו קצת. הייתה את אסתי, קוראים לה אסתי גולן, כי היא התחתנה עם בחור בשם שרי גולן. אבל אז אני לא זוכר מה היה שהמשפחה שלה הייתה חתיכה בלתי רגילה, היינו חברים דעתי איזה 2-3 והיא זרקה אותי. אחר כך עברנו גדוד משבט הכרמל, עברתי לשבט הלל, לגדוד ערבה. שם היה את אסתי חרובי. והיו לי כמה חברים, עוד שהיינו בשבט הכרמל, זה באחוזה. ואני גרתי בכרמל הצרפתי. הייתה לנו חבורה, קראנו לה חבורת הכרמל הצרפתי, שכל שלישי, שישי ושבת, היינו הולכים ברגל מהכרמל הצרפתי עד אחוזה וחזרה. הוואי מטורף, וזה היה שם שלומית בן ישראל וקרמל רבינוביץ'. הייתה חבורה נחמדה. זה פעולות, יומי שלישי ומוצאי שבת. פעולות יומי שלישי, וגם הייתי מדריך. הדרכתי בצופים, בשבט הכרמל, המשכתי להדריך גם אחרי שעברתי לגדוד ערבה. כאילו, זו תקופת מנהקת, משהו מטורף כזה. גדוד ערבה גם היו חבר'ה שלמדו איתי בריאלי. בנצי למד איתי בכיתה והיה באותו גדוד. מנסה לחשוב אם יש איזה שמות כאילו שאנשים יכולים להכיר, אבל לא.
גדוד רגיל. בריאלי היו לכם טיולים שנתיים? אתה זוכר איזה חוויות מיוחדות מטיול שנתי? לא, היו טיולים שנתיים, אבל אין איזה משהו שאני זוכר ממך. בכלל, תקופת התיכון, כאילו מבחינתי לא היה איזה דברים יוצאי דופן. למדתי באתלטיקה, עשיתי כדורגל, בניתי טיסנים, עשיתי שיעורים, הלכתי לצופים. לא היה לי איזה דברים מיוחדים. אז אחותי, למעשה שההורים שלי נפרדו, הספרתי, אני הייתי בגיל 6, אחותי מבוגרת ממני ב9 שנים. נולדה ב38. דליה. אז אני אף פעם לא שמעתי את הסיפור של מה ההורים שלי נפרדו, זה מה שאני זוכר, רק אני הולך עם אמא שלי יד ביד בתחנה המרכזית בתל אביב, אבל למה, כמה, איך, מדוע, אני לא יודע, אבל את אחותי הם שמו בכפר הירוק, בפנימיה שם. אפשר זה פה. כן. ואני זוכר שפעם, אחרי הרבה שנים, דיברתי איתה פעם, ואז היא אמרה לי שהיא כועסת, מדוע אותה שמו בכפר הירוק. כאילו, היא אומרת, אם אפשר לקחת ילד אחד, אפשר לקחת גם 2. לא מטב לשפוט את זה, אבל כאילו, נראה לי שזה די בעייתי. אבל כשהיא סיימה את הכפר הירוק, היא לא התגייסה ישר, היא למדה בסמינר בחיפה, ואז היא גרה איתנו באותו חדר במטבח עם המיטה הנפתחת. ואחרי זה היא עשתה שירות צבאי, הייתה 2 מורה במצליח, מושב על יד רמלה. ואז היא פגשה מישהו, התחתנה איתו, הקימה משפחה, היו בארצות הברית, חזרה, לצערי נפטרה בגיל מאוד צעיר מסרטן. אני זוכר את התאריך, היא נפטרה ב-23 לדצמבר 89. הייתם רק 2, רק אח ואחות? 51, רק ואחות, 51. אז שוב, למעשה בתקופת הילדות היא לא הייתה איתנו. רוב השנים היא הייתה בארצות הברית בכלל עם בעלה. בתקופת התיכון ככה, אבל הצבא, אני לא יודע, אתנו אז משום מה, יכול להיות שאני לא זוכר או לא מדייק, אבל זה לא היה איזה, מה אתה הולך לעשות, אתה הולך לסרט מטכ"ל, אתה הולך לשלדג, אתה הולך לצנחנים, כאילו, זה לא היה איזה נושא שהיה בכותרות, עד כמה שאני זוכר. אז אמרתי, לי היה פרופיל 89, התגייסתי, שלחו אותי לתותחנים, לא עשיתי מזה ביג דיל. לא היה לך שום שאיפות לאן להגיע? סיירות? אנחנו עדיין לפני מלחמת 6 הימים. נכון. אבל אז אני אומר, בכל זאת. אז זהו, אני לא זוכר שאצלנו זה... עכשיו, יכול להיות שאני לא זוכר, יכול להיות שזה היה ואני מתעלם מזה, לא יכול להגיד לך, אבל אצלי זה לא היה איזה כאילו, רגע, בוא נלך לסיירת. בנצי, החבר שלי, הלך לסיירת של חטיבה 7. דונדון, החבר שלי, הלך לצנחנים. כאילו, לא היה לי איזה משהו דרמטי בראש. זרמת מה שנקרא. זרמתי, כן. כשהלכת לכל היחידות האלה היה צריך פרופיל גבוה יותר. אני לא חושב ש-97, אבל 90 ומשהו, נדמה לי. היה לי 89. לא, זה עדיין קרבי. כן, אבל... אולי לא לקורס טייס, אבל... כן, אבל אני לא זוכר את זה, משום מה נדמה לי שהיום זה יותר כאילו, לאן אתה הולך, מה אתה רוצה, ואתה מתכונן, ואנשים הולכים להכנות לפני, רוצים ללכת לסיירות, ליחידות מובחרות, לאימוני כושר, לכל מיני דברים כאלה, אז אני על כל פנים זרמתי. הגעתי, שלחו אותי לתותחנים, אז עוד שלחו אותי לגדוד 404 בחצור. זה היה גדוד של תותחים מתנאיים, במלחמת העולם השנייה של האמריקאים. לקחו טנק שרמן, חתכו אותו, שמו לו תותח, אמרו, זהו. עשינו טירונות בגדוד בכלל. זה מה שהיה נקרא אוביצר? לא. אוביצר זה תותח נגרר. זה תותח 155, קוטר יותר גדול, כזה שגררו אותו עם מסעית, והיה לו רגליים נפתחות, שמו... זה היה גדוד 402.
הם היו בצריפין. אנחנו היינו בחצור, ואחרי 14 חודש הייתי קצין. עשיתי טירונות, הייתי כלום בגדוד, תק שלחו אותי לקורס מ"כים בשבטה. חזרתי לגדוד, אחרי 0 זמן שלחו אותי לקורס קצינים, קורס קצינים אגמי, ואחרי זה השלמה של קורס קציני תותחנים. ובקורס קציני תותחנים, שוב, אחד החברים שלי של היום היה חניך שלי אז, ודאגתי להשאיר אותו בתור מדריך. כל הסגל של קורס קצינים, כל המדריכים, ביחד הלכנו, עשינו קורס צניחה, וקיבלנו את המחזור שלנו מגדוד 50, והקמנו את גדוד מרגמות כבדות מוצנחות של חטיבה 55, פיקודו של דני מאט, ככה, און בלוק. ובגדוד הזה הייתי קצין סיורים ומדידות. עכשיו סתם סיפור, אני קופץ טיפה קדימה. בגדוד הייתי קצין סיורים ומדידות, ולאט לאט התקדמתי, בסוף הייתי סמג"ד. כשחזרתי ארצה לקורס טייס, שזה גם סיפור, שאתה מדבר עליו, המג"ד היה בחור בשם יהודה וגמן, עורך דין ידוע, והוא קורא לי לפגישה, הוא אומר לי, רני, אני עוזב, אני רוצה שאתה תהיה המג"ד. אני אומר לו, יהודה, אני הולך לקורס טייס עוד שבועיים, לגיבוש. הוא אומר לי, רני, כאילו, מה הסיכויים שתצליח וזה בחייך בגיל 28? בוא תהיה מג"ד, זה, אתה יודע, לא אכפת לי. אז הייתי מג"ד שבועיים. אז הלכתי לגיבוש על איזה שנה אנחנו מדברים? זה 75. בואו נחזור עוד הרבה אחורנית, בבקשה. אנחנו עוד לפני מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים, שוב, אחד הדברים שאני זוכר מאז, ושוב, זה נושא אולי נגיד עליו מילה אחר כך. לא הייתי צעיר פוחז, אבל לא ידעתי מה זה פחד. זה פשוט לא היה אצלי. את כל בית הספר פיזרו, את כל הסגל, כל אחד הלך למקום אחר. אותי חיברו לסיירת של חטיבה 8, שהייתה חטיבת לא שריון ולא חיר, היה משהו באמצע, אני כבר לא זוכר. חרמש? חרמש, בדיוק, חטיבת חרמש, מילואימניקים. מפקד הסיירת היה בחור בשם רפי מוקדי. וזה מתקשר לסיפור אחרי זה, רפי מוקדי היה בן של הצייר משה מוקדי. היה צייר מאוד מפורסם בישראל. ואנחנו היינו בהתחלה בדרום, ואז שלחו אותנו לצפון לרמת הגולן, ושמו אותנו, היינו הזחלם הראשון, את רמת הגולן למעשה כבשו משני מקומות, כבשו, הצנחנים כבשו מדרום, בדרום רמת הגולן, ובצפון חטיבה 8 בכפר סולד, עלתה מצפון ונפגשו. עכשיו, אנחנו היינו באזור כפר סולד עם הטנקים, ואנחנו היינו הזחלם הראשון שתפקיד שלו היה למצוא דרך לטנקים עד ציר הנפט, כי יש שם מלא בולדרים. אין שם כבישים, אין שם שבילים. הגענו לציר הנפט, ואז הם עברו אותנו והמשיכו קדימה. באיזשהו שלב אנחנו נוסעים, והם מודיעים בקשר שהמג"ד של הטנקים, בירו, נהרג. וביקשו מרפי שיחליף אותו. אז הוא עוזב את הזחלם והולך. ואני נשאר בזחלם. אז קודם כל, אני זוכר, כאילו, מתחילים לנסוע, אני כאילו יושב על הספסל למעלה, בלי קסדה, בלי כלום, כאילו, אז מה אם יש מלחמה? את מי זה מעניין? ורפי אומר לי, רני, רד למטה, שים קסדה, זה לא צחוק, זה לא משחק, זה לא זה מלחמה, סע. אז אני כאילו זוכר לו את זה לטובה. והאפרופו זה שאני אומר שלא ידעתי מה זה פחד, זה נשמע באמת, זה נשמע לא אמין. זה נשמע לא אמין.
אבל זה אמיתי. ופה היה אחד המקרים אנחנו נוסעים על ציר הנט, ואז יורים עלינו, מתפוצץ פגז בגדר אבנים, יש שם גדרות אבנים נמוכות בגדר אבנים. אני קצין תותחנים, התפקיד שלי זה למצוא מאיפה יורים ולכוון עליהם אש. אני יורד למטה, לוקח משקפת, בזחלם היה מנסה שהייתה עליו מרכזיית שדה ענקית, אני עובד מאחרי זה, מחפש במשקפת מאיפה יורים. בום, פוגע פגז במרכזייה הזאת, ממלא אותי ברסיסים, ומעיף אותי, זה 4-5 מטר אחורה. ככה אני עומד מסתכל, נופל על הגב. עכשיו אני אומר עוד פעם, אני יודע שזה נשמע לא אמין, אבל זה אמיתי לגמרי. בקטע שאני עושה את הדבר הזה, נעשה לי שחור בעיניים, והמחשבה שעוברת לי בראש, אוקיי, ככה נראה המוות, וזה לא נראה כל כך. אבל נפלתי, חטפתי מכה, לא איבדתי את ההכרה ולא זה, סתם סבלתי מכאבים. אבל הסוף של הסיפור הזה הוא קצת יותר עצוב ומרגש. למה? אחרי כמה זמן רפי בעצמו נהרג. הוא החליף את בירו בתור מגד הטנקים והוא נהרג בעצמו. עכשיו אני עושה קפיצה של איזה 20 שנה קדימה. אני מפקד טייסת פנטומים בתל נוף, 119. ולפני זה הייתי שם סגן מפקד טייסת בקורס הסבה, יש בחור שקוראים לו דן מוקדי. עכשיו אני אומר, בטוח זה הבן של רפי. כאילו, זה מתאים מבחינת כל... כשבאתי להיות מפקד טייסת, שלחתי אותו למטוס מתקדם, ל-F-16. ואני עושה לו רעיון סיכום. אני אומר, תקשיב, אני כנראה אחד האנשים האחרונים שראה את אבא שלך בחיים. במלחמת 6 הימים, הוא היה מפקד שלי, וזה וזה וזה. קיצור, אם אני זוכר נכון, נזלו שם כמה טיפות מים בחדר באותו זמן, אבל... זהו, זה הסיפור של... כאילו 6 הימים, הייתי בבית חולים. לא, אני רוצה שתחזור לפציעה. איך נפצעת? מה נפצעת? מה קרה לך? פשוט, הגוף שלי התמלא ברסיסים. פשוט, מחצננת. כן. הייתי בבית חולים בנהריה, ניתחו אותי פעמיים, הייתי, אני יודע, זה 3-4 שבועות. חזרתי די מהר יחסית, חזרתי להדריך בקורס. אחד הדברים המעניינים זה לפני כמה זמן, הייתי צריך לעשות MRI, ראש. לפני זה עשו לי CT. מסתבר, הם אומרים, תראה, יש לך עוד כמה רסיסים פה בבטן. עכשיו, MRI זה מגנט מאוד חזק, שיכול למעשה למשוך את הרסיסים בבטן, ייתן לך לחצן מצוקה. אם תרגיש שמשהו לא טוב קורה, פשוט אתה לוחץ, אתה עוצר את זה. אבל מסתבר שיש לך רסיס פה באף, שלא ידעתי עליו בכלל. ועם זה אנחנו לא מוכנים לקחת סיכון, כי זה פוק נכנס דרך תעלת העין, נכנס למוח, אז הלכתי לעשות ניתוח שהוא לא הצליח להוציא לי, הוא לא מצא את הרסיס. אז עד היום יש לי פה עדות שבאמת הייתי שם. אוקיי, אחרי זה חזרתי, המשכתי להדריך בקורס, וכבר דיברנו על זה, הפכו אותנו לסגל של גדוד, והשתחררתי. כל החיים שלי רציתי להיות מהנדס אווירונאוטי. איך שהיה לי איזה קשר למטוסים, אני לא יודע למה אפילו. רגע, זה קשור עם הטיסנים בילדות או? זה קשור, עובדה עשיתי טיסנים, אבל לא התעקשתי ללכת לקורס טייס. יכולתי לעורר מהומות ולהגיד אני רוצה ללכת לקורס טייס וכולי בשירות צבאי. לא עשיתי מהומות, כאילו זרמתי. באתי לטכניון, התחלתי לבנות טיסנים, המשכתי והייתי בחוג לדאייה. היה לנו מדריך דדי, שהיה חולה דאייה, איש מעולה. היינו נוסעים כל יום 6 אחרי צהריים למגידו, בקלוב לתעופה, ושם דיינו. זה גם תחושה מדהימה. והיה לי ברור שאני רוצה להיות מהנדס אווירונאוטיקה. נגמרים הלימודים. כמה שנים זה? אז זה 4 שנים, למעשה בגיל 25 סיימתי את הטכניון ואז עזבתי את הבית. עד אז גרתי בבית, קרנו בכרמל צרפתי. עזבתי את הבית כי קיבלתי עבודה בתעשייה האווירית. עכשיו, קיבלתי את העבודה בתעשייה האווירית במקום הכי
טוב שאתה יכול לחשוב עליו בתור מהנדס אווירונאוטיקה, זה מחלקה שנקרא מחלקת תכנון מוקדם. זאת אומרת, אלה האנשים כאילו שאומרים, בוא נצייר איך ייראה המטוס. לא מתכננים את החוזק של הבורג, או כמה אהבה צריכה להיות הקורה, או אם זה מאלומיניום או מטיטניום, אלא איך ייראה המטוס. כל החישובים על הביצועים שלו ועל היכולות. ולא רק זה, אז עוד התעשייה האווירית עבדה לפי השיטה של הצורפתים. בצורפתים, תכנון מוקדם, האב טיפוס היה בהנגר ואנחנו ישבנו איתם. זאת אומרת, עשית סרטוט, יכולת לרדת למטה ולגעת בזה, לראות איך זה נראה. האמריקאים עובדים בשיטה אחרת. תכנון מוקדם זה חבר'ה שיושבים ומסרטטים, ומישהו אחר מתעסק עם זה. אז כאילו באמת המקום הכי מעניין. ואלה למחלקה שלי היה בחור בשם אברהם קרם, כפלאווי קראו לו אז, הוא עבר לארצות הברית אחר, הוא היה תותח על, תותח. אמריקאים אחרי זה גנבו אותו, והוא בנה להם מטוסים בארצות הברית. ומעניין, אני זוכר, אחרי חצי שנה אמרתי, אני לא רוצה להיות מהנדס, אני רוצה להתעסק עם אנשים, אני רוצה לנהל. כי המהנדס, זה היה סופר מעניין, אבל הכל כאילו ברמה הטקטית. הכל בתוך איזו קופסה קטנה כזאת, ואני רציתי להתעסק עם דברים יותר גדולים. אמרתי, אוקיי, הולך לעשות תואר שני במנהל עסקים. כתבתי, אני לא יודע איך ולמה, קיבלו אותי ב-UCLA, בארצות הברית. ובקיץ 73 נסעתי לארצות הברית, עברתי ללוס אנג'לס. UCLA זה מקום אדיר, כאילו מרחיב את הלב, כאילו מקום גדול, מלא ירק, דשאים עכשיו, הגעתי לשם... אתה עוד רווק או אתה כבר נשוי? רווק. עדיין רווק. באתי לשם בקיץ. ב6 לאוקטובר, בבוקר יצאתי מהבית, לא זוכר מה עשיתי, אני חוזר אחרי צהריים לפנות ערב, שבערב מתוכנן לי עוד איזשהו בילוי, אני לא זוכר מה, איזה מפגש. גרתי עם איזו בחורה אמריקאית בשם ברברה בסנטה מוניקה. אני בא הביתה, היא אומרת לי, רני, שמעת שיש מלחמה בישראל? אני אומר לה, ברברה, אין לי זמן לבדיחות, אני רוצה ללכת לישון קצת ואני צריך לצאת. היא אומרת לי, לא, תסתכל בטלוויזיה. אני מסתכל בטלוויזיה, אני רואה מלחמה, פרצה מלחמה. מיד הרמתי טלפון לשגרירות בניו יורק, או לקונסוליה, אני כבר לא זוכר, ושאלתי אם השם שלי ברשימה שמשלמים להם כרטיס, כי לא היה לי כסף אומרים לי, לא, אתה לא. חיכיתי עוד יום, אמרו לי, עדיין לא. אמרתי, טוב, אני לא יודע מה קורה פה, זה תהליך קבלת החלטות, זה מעניין. פעם עשיתי אותו מאוד מהר. ואז הלכתי, קניתי כרטיס, טסתי לניו יורק. באתי לקנדי עם כל הברדק וכל זה, הם מסתכלים, אומרים, כן, הנה רן אייזנברג, קח כרטיס, תעלה על המטוס. חזרתי, ביום חמישי בבוקר נחתתי בארץ, יום חמישי אחרי צהריים כבר הייתי עם הגדוד. אז התחלתי ביום חמישי, זאת אומרת, הימים הקשים של המלחמה לא ממש הייתי פה. ואחרי זה חצינו את התעלה, היינו בסיני. והייתי בארץ פה 3 חודשים, אחרי זה חזרתי לארצות הברית. אבל מה שאני זוכר מאז, כאילו, הדבר אני חושב על זה, כאילו באיזה קלות, עשיתי החלטה, יכולתי להישאר בניו יורק בכלל, אני לא יודע על מה אתה מדבר, רני אייזנברג, מי אתה בכלל? אתה זוכר מה עשיתם במלחמה? הגדוד, מה עשה הגדוד, או שהתנהלתם, התניידתם? יותר התניידנו והתניינו, ולא הייתה מלחמה ממש מבחינתנו. למעשה כשעברנו לסיני כבר העסק... לגדה המערבית אתה מתכוון בטח. כן, בגדה המערבית. למעשה המצרים כבר כאילו, למעשה לא הייתה שם ממש מלחמה. קבענו את המקום, את הגבול, את הקו, וזה מה שהיה שם. אבל זה היה כל החבר'ה. כשנפגשנו 3 חודשים, ישבנו שם פשוט
החזקנו קו, לא איזה משהו מיוחד. ואחרי 3 חודשים ביקשתי, נתנו לי, חזרתי חזרה ללוס אנג'לס. היום אני חושב על זה, אני עשיתי את התואר השני קצת פחות משנה וחצי. ומה עשית את התואר השני? מנהל עסקים. MBA. איך שרה נתניהו צעקה? MABA? MBA. עכשיו, למה זה... חזרתי לארצות הברית, המשכתי את הלימודים, ואז אמא שלי כותבת לי שדן חולה. יש לו סרטן. ואני אומר לה, אמא, אני רוצה לחזור. כותבת לי לא, ואני כותב לה כן, וזה וזה, ואז יום אחד אני מקבל מכתב, ודן כותב לי, רנקוש הרגע, הכל בסדר, תישאר שם. ראיתי את זה, קניתי כרטיס על המקום. קניתי כרטיס, חזרתי ארצה. ראיתי את הכתב יד. ראית שזה בן אדם הגעתי 5 ימים לפני שהוא נפטר. סיימת את התואר? הספקת לסיים את התואר? אחרי זה חזרתי, סיימתי את התואר. הייתי פה עוד פעם 3 חודשים בארץ. בסך הכל הייתי שם בערך 2 שנים, חצי שנה הייתי בארץ, 3 חודשים מלחמת יום כיפור, 3 חודשים שדן נפטר. את התואר פרקטית סיימתי בערך בשנה וחצי. אני מישהו היה בעצם דמות האבא שלך. הוא היה דמות האבא שלי. תשמע, הוא היה איש מיוחד. אני זוכר למשל, אחד הדברים שאני אלרגי אליהם זה מה שאני קורא להם אנשי אני. לא משנה אם בצורה יותר בולטת או פחות בולטת, אני הייתי, אני עשיתי, אני אמרתי. והוא היה ההפך מזה, היה איש עם יכולות. אם הוא היה בן אדם ילדות נורמלית, הוא היה נשא פרופסור באוניברסיטה. היה איש חכם, אבל לא כל מיני אמרות שפר כאלה. נניח הם מדברים, ואנחנו מדברים בינינו ואומרים, תקשיב, אנחנו היינו עושים את זה, ולנו לא היה קורה זה ועם זה, ואז הוא יושב בצד ואומר, אילו כולם היו כמונו. כל מיני דברים כאלה ששמו את הכל במסגרת. גם מערכת היחסים שלו עם אמא שלי הייתה, פעם שאלתי אותה, הרבה אחרי שהוא נפטר, תגיד לי, הייתם רבים לפעמים? כן, אתה יודע, גרנו באותה דירה ביחד, לא זוכר פעם אחת. היא אומרת לי, לא, הכי גרוע, יש איזו מילה בגרמנית שאני לא זוכר משהו שאומר משהו כמו, אתה לא בא לי בטוב. זה הכי גרוע הם אמרו אחת לשנייה. הייתה שם באמת מערכת יחסים מופתית. אבל אני באתי, הוא כבר היה ברמב"ם, בבית חולים. זה שוב, אחד החברים שלי, דונדון, זה שהלך לצנחנים, הוא היה חיפאי, והוא ישב איתי בכל המשמרות. ישבנו על יד המיטה שלו, הוא היה איתי בשנייה שהוא נפטר. הוא שוכב במיטה, בקושי נושם, ואז פתאום יש מין כזאת נשימה עמוקה, ואחרי השקט, קראתי לאחות, או אני יודע מי שהייתה שם וזה, ודונדון היה איתי, זה חברות. אתה מסיים את התואר השני וחוזר לארץ? מסיים את התואר השני. עכשיו, בסוף התואר השני כבר התחלתי להתלבט. התחלתי להתראיין שם לכל מיני חברות. והייתי די קרוע. מצד אחד, אמא שלי פה בארץ אלמנה לבד. מצד שני, ארצות הברית, אפשרות לעבוד שם אולי כמה שנים, לעשות משהו... אני מתחיל להתראיין, ואז פתאום באה לבקר אותי איזו ידידה מישראל. היא אומרת לי, רני, שמעת שיריב גרשוני בקורס טייס? אומר לה, כאילו, יריב גרשוני הוא מהכיתה שלי. אם הוא יכול, גם אני יכול. שוב, זה נשמע לא אמין, אבל זה אמיתי, למחרת קניתי כרטיס, חזרתי ארצה. רגע, בוא נבהיר את הנקודה הזאת. אתה בן, מה הגיל שלך אז? 28. תואר שני. צבא שכחת כבר מזמן מה זה?
ומספרים לך על יריב גרשוני, שהוא התנדב לקורס טייס, והוא בגיל שלך בערך. בדיוק בגיל שלי. אם הוא יכול, גם אני יכול, יאללה. טובים השניים מן האחד. כן. לא שאלתי אף אחד, לא צטלתי הרצאה, תגידו לי אם זה אמיתי, אם זה זה, אם זה פרוטק, לא, כלום. למחרת, קניתי כרטיס, חזרתי ארצה. והתחלתי תהליך רגיל. מסתבר שזה היה 3 שנים שבני בלט היה מפקד החיל, הוא אז אמר, אוקיי חברים, לא מעניין אותי הגיל. כי בשנה רביעית בטכניון, בני, החבר שלי שהתגייס לחיל אוויר, הוא היה במשלחת שנסע להביא את ה-F-15. בגלל שלא ידעו בדיוק את התאריך, לפני זה מצאו לו תפקיד, הוא היה רב סרן במחלקת כוח אדם. כאילו אפשר לשלוף אותו מתי שצריך. אני אומר לו, בני, אני גומר את הטכניון, אני רוצה ללכת לקורס טייס. הוא הפנה אותי לאיזה מישהי שמטפלת שם בכוח אדם, והיא אמרה לי, תקשיב, גיל 23, הייתי בן 24 וחצי. גיל 23 זה הגיל המקסימלי. אני אראה לך מכתבים, היא אומרת לי, שאנשים כתבו למשה דיין, שאז שר הביטחון, שהם רוצים להתגייס, אין, 23. טוב, 23. אז המשכתי, נסעתי לארצות הברית. לא שאלתי אותו, לא, כלום. טק, באתי, התייצבתי, אמרתי שלום, אני רוצה ללכת. בני פלד אמר באותו זמן, לא מעניין אותי הגיל, מעניין אותי, תעלו את ציוני הכניסה בהתאם לגיל. ככל שאתה יותר זקן, תביא לי ציון יותר גבוה בכניסה. זה עשיתי את המבחנים בירפה שם, כל מיני זה, אמרו לי, התקבלת. התקבלתי. הלכתי לגיבוש. הבנת את כל המשמעות של מה שאתה עושה? לא. לא הסתכלתי ארוך טווח. אמרתי, אני רוצה לטוס. מה זה, להוכיח לעצמך משהו? נסה לחשוב רגע, מה... היום, במרום גילך, מה עשית אז? אני באמת לא יודע להגיד לך. תראה, טעמתי מהטיסה בזה שדאיתי. אבל העובדה היא שבגיל 18 זה לא היה איזה חיידק שבער בי. בגיל 24 וחצי אמרו לי, אני אראה לך מכתבים בזה. הלכתי. לא אמרתי, דפקתי על השולחן או מה. ופה פתאום אני לא יודע כל כך להגיד לך. אני לא זוכר שזה היה כאילו להוכיח שאני כמו בני יכול גם, או משהו כזה. פשוט נראה לי כיף, אני יודע. הרפתקנות מסוימת? מה? הרפתקנות, יצר ריגוש. אני חושב שיותר, מאותה סיבה שעזבתי את ההנדסה. והלכתי למינהל. משהו אחר, משהו שונה, משהו לא שגרתי, משהו שמאפשר לך להתפתח בכל מיני כיוונים לא צפויים אם אתה רוצה, או משהו כזה. יכול להיות שהרפתקנות זה התיאור הכי נכון. כי באותה תקופה לחיל האוויר לא הייתה עילה כזאת כמו שהיה אחרי מלחמת 6 הימים. נכון. 3 שעות ביוני. נכון. זה לא קשור היה בכלל לחיל האוויר. זה היה קשור לרני אייזנברג. לא היה קשור בכלל לחיל האוויר. לא רציתי להיות טייס מפואר בחיל האוויר, להפיל מטוסים, שזה... רציתי לטוס. רציתי לחוות את הדבר הזה. אז בכמה לירות, יש בהרצליה מנחת יפה, משלמים ועושים קורס טייס אזרחי. למה לחתום קבע אני אפילו לא, זאת אומרת, בדיעבד אני יודע מה ההבדל בין להטיס פייפר ובין להטיס F-15, כן? אבל אז אני לא בטוח שידעתי, ואני לא יודע למה. אבל לא יכול להסביר לך, זו שאלה, אני יכול להתפלסף עליה הרבה. ואני יכול להמציא כל מיני תשובות, אבל התשובה האמיתית היא שאני לא זוכר, ואני לא יודע. כאילו זה היה יותר העניין של משהו שונה. לא להיכנס לאיזה מסלול שמעכשיו עוד 40-50 שנה אתה עושה את אותו דבר. ואני גם לא חושב שדיברתי אז על שירות ארוך. אז החתימה הייתה, אם אני זוכר נכון, 5 שנים. שאחרי הקורס. כן. כלומר, לגמור את הקורס ועוד 5 שנים. כן, זה היה קורס טייס 5 שנים. אתה כבר לא ילד. 5 שנים אתה כבר בן 30 עוד מעט. כן, אבל מי חושב על זה? קיצור, והשיחה עם יהודה וגמן שאומר לי, רני, קורס טייס, בגיל שלך. בקיצור, אני בא לקורס טייס, ואני זוכר, אתה מתחיל בגיבוש. עכשיו, פה אין הנחות, לא משנה שאתה קצין והכל.
יותר מזה, אני בא... באיזה דרגה אתה אז? רב סרן. אני רב סרן, מגיע עם המדי ח"כי, מסתובב שם לפני שהם מתחילים, ניגש אליי איזה רבת, מגיע ליד לפה כזה, אומר לי, בואי נעתה, תוריד את הדרגות ורד ל10. כאילו, הבנתי, כאילו, איפה אני חי. בקיצור, עשיתי גיבוש מלא, ואז השלב הראשון בקורס טיס זה קדם מכין. בקדם מכין עושים שני דברים. אחד זה הסינון הראשוני בטיסה. אז טסו על פייפרים, היו 15 טיסות, שממשיך, מפסיק, ולימודים תיאורטיים, לימודי הנדסה אווירונאוטית, אווירודינמיקה. אחרי 7 טיסות, קוראים לי, אומרים לי, אוקיי, אתה תוריד, תלבש את המדים שלך עם הרב סרן, תעבור למגורי קצינים, ותלמד את החבר שלך אווירודינמיקה, בקדם מכין. אז ככה עברתי את הקדם, אחרי הקדם בא שלב המכין, שזה השלב קרקעי, שם הם עושים למעשה, זה לא טירונות, זה כמו קורס מקים, כמו כאילו קורסיינים, סדרת שבי. בגלל שהייתי קצין, דילגו אותי. אני התחלתי למעשה עם קורס 84 וסיימתי בקורס 82. דילגתי פעמיים על קורסים. הפעם הראשונה הייתה הקורס הזה, הצטרפתי לקורס 83. קורס 83, דרך אגב, הוציא מתוכו, אם אני זוכר נכון, את עידו נחושתן, שהיה מפקד החיל. היה מיטה לידי בראשוני. ראשוני זה השלב שבו לומדים לטוס עם פוגות. אתה לומד להמריא, לנחות, סולו ראשון, כאילו... והסיפור שאני הכי זוכר מאז, אחד המדריכים שלי היה בחור בשם אורי בקל, שהכרתי אותו, הוא היה חבר מאוד טוב של הגיס שלי, והם גרו בשיכון משפחות, הוא היה טייס שם בטייסת 107 בפנטומים. הם גרו בשיכון משפחות, ובתוך חניך הייתי הולך אליהם הביתה, לפעמים בערבים, כאילו, מי עושה לי מבחן סיום ראשוני? אורי בקל. אנחנו טסים לאזור, אין טעות שלא עשיתי בטיסה הזאת. אין טעות, לא פספסתי כלום. כי נניח אתה עושה לופ, אז המנוע צריך להיות בסיבובים מסוימים, אני משאיר מנוע מלא, עולה מעל הגובה, יורד מתחת, אין טעות, לא פספסתי כלום. והייחוד של הראשוני זה שתמיד בדרך הביתה חזרה, נותנים לך מה שנקרא איזים. כל מיני בעיות, לראות איך אתה חושב, עד כמה אתה מהיר, איך אתה פותר, מנוע אחד תקוע, הגלגלים לא יורדים, כל מיני דברים מהסוג הזה, לראות איך הבן אדם מגיב, איך אתה מקבל קשיים, אתה נכנס לפאניקה, אתה כופה, אתה... בדרך הביתה הוא נתן לי איזה 4-5 איזים, פתרתי את כולם פרפקט, מושלם. נוחתים, הוא אומר לי, רני, יכולתי גם להכשיל אותך, אבל בגלל שאת האיזים פתרת בצורה מושלמת, נותן לך 6. אז עברתי את המבחן סיום ראשוני. ואתה נהנה, היום, אתה זוכר שנהנית באותה תקופה? מאוד. כל אהבת את זה. מאוד, זה היה כיף, זה פשוט... למרות שכל הזמן יש חשש להדחה, ואולי לא תעמוד בשאיפה לגמור קורס טייס. אני אגיד לך משהו, באמת, כאילו, תראה, בסופו של דבר יצאתי חניך מצטיין בקורס טייס. זה נגיע לזה. אבל, ולא בגלל שהרגשתי שאני טייס טוב, באמת לא היה לי מושג, לא, זה בא לי מאוד בהפתעה. לא יודעת אם אני טייס טוב או לא, כאילו ראיתי שנניח אחרי 7 טיסות, במקום לעשות 15 טיסות בפייפר, אחרי 7, כאילו עברתי כבר את המבחן הזה, אמרו לי, לך תלמד את החבר שלך. אבל זה אף פעם לא אמרתי, וואלה, אני מרגיש מצוין, או בטיסות אני הרגשתי שאני עושה את הכל וזה קטן עליי. אני עבדתי קשה בשביל כל הדברים האלה. אבל זה אף פעם לא הטריד אותי ולא הפריע לי ולא חשב, זה לא השיקול. מה יקרה אם וזה, זה מה שאני הולך לעשות, וזהו, טוב, טוב, לא טוב, לא טוב. זהו, נגמר הראשוני, עברנו לבסיסי, שום דבר מיוחד שאני זוכר משם, ואז בסוף הבסיסי שלנו, זה הפעם הראשונה שעשו מה שנקרא בסיסי למ"ק. התחילו להכניס לימודים אקדמיים. תפרט. לימודים אקדמיים לקורס טייס.
אז בפעם הראשונה, למ"ק זה לימודי קרקע, אז קורס טייס, בכלל, השנה בחיל האוויר התחלקה לתקופות. כל תקופה הייתה 4 חודשים. היום זה 2 תקופות, כל תקופה היא חצי שנה. אז היה כל תקופה 4 חודשים. הוסיפו עוד 4 חודשים לקורס, ושלחו אותם ללמוד באוניברסיטת באר שבע, ו4 חודשים האלה הם למדו, עשו שנה ראשונה לקראת תואר אקדמי. אז חלק הלכו לשם, אני בגלל שהיה לי כבר לימודים אקדמיים, קפצתי עוד קורס. אז קורס 83 הלך לבאר שבע, ואני קפצתי לקורס 82. ואיתם סיימתי. בדרך כלל נשארים כיתה, אתה קפצת כיתות. אני קפצתי, כן, 2 כיתות. עכשיו, אז זה שלב המתקדם. מתקדם זה כבר מטוס סקייהוק. זה כבר לא מטוס פוגה, זה לא אימון, זה כאילו מטוס קרב, אז היה מטוס קרב לגיטימי בחיל אוויר. משהו, אני לא זוכר, זה אירועים מיוחדים, פשוט היה לי כיף, כאילו, הרגשתי טבעי שם, זה הדבר היחידי שאני יכול להגיד. לא פחדתי, לא אמרתי, וואי, מה יקרה אם, אף פעם לא טריתי מה יקרה אם תהיה לי תקלת מנוע, שאחר כך, אחרי זמן לא קצר, היה לי איזושהי בעיה, זה אפרופו שלא פחדתי אף פעם, זה האירוע השני. האירוע הראשון זה 6 הימים, האירוע השני קשור לחיל אוויר, תכף נגיע אליו. מתקדם, זהו, נגמר קורס טייס. נגמר קורס טייס, השלב הראשון זה קורס שנקרא קורס אימון מבצעי, או קאם, או... רגע, גמרת קורס טייס בתור? חניך מצטיין. אל תהיה כזה צנוע. נדמה לי שרק אחד גומר חניך מצטיין. כן. כן. באמת, זה בא לי בהפתעה. זה לא היה בראש שלי בכלל, כל הדבר הזה. חנקין, שהיה מפקד בספר, יוסי חנקין, היה מפקד בספר, קורא לי, ואומר לי, רני, אתה חניך מצטיין, וזה כאילו, זה לא היה אצלי בראש בכלל. ידעתי שיש כאלה דברים, כן? בני, החבר שלי, היה חניך מצטיין בקורס שלו. אבל זה לא נותן לך שום דבר. חוץ מהתואר חניך מצטיין, זה לא נותן לך שום פרוטקציה, שום העדפה, שום דבר. אבל אחרי קורס טייס, הקורס הראשון שאתה עושה נקרא קורס אימון מבצעי. שם זה למעשה הפעם הראשונה שאתה זורק פצצות, שאתה יורה בתותח, אתה משתמש במטוס בתור כלי מלחמה. וזה נקרא קורס אימון מבצעי. אחרי שאתה גומר את הקורס הזה, אתה טייס לכל דבר. אפשר לשלוח אותך לקרב. זה 4 חודשים, זה עשיתי בעציון. עציון הזה היה בסיס, מפקד הטייסת היה בני, חבר שלי כאילו. וכשאנחנו גומרים את ה-OTU, הוא אומר לי, תקשיב, בגלל שיש לנו את ה-OTU, אתה כל כך צעיר, אני לא יכול שתהיה בטייסת, תעבור לתקופה, ל4 חודשים, לטייסת שכנה, סקייהוקים על ידינו שם. עכשיו זה הסיפור השני, שהוא סיפור נחמד בפני עצמו, אבל אפרופו פחד. כי כשאני אומר את זה לעצמי, זה נשמע לי לא אמין. הבן זוג של הבת הגדולה שלי הוא פסיכולוג שיקומי. פעם התחלתי לדבר איתו על זה. אמרתי לו, תקשיב, אני לא מרגיש פחד. אני לא זוכר אירוע אחד בחיים שלי שאמרתי, וואי, אני פוחד. כאילו, אתה יודע שאתה מחסיר פעימה, שזה משתק אותך, שזה זה, אני לא... וזה האירוע השני. האירוע הראשון זה, ככה נראה המוות, וזה לא נורא כל כך. יום אחד אני הולך לטוס במטווח בסיני. מה זה מטווח? זה כאילו, אתה בא, אתה מתאמן בטכניקה. אתה טס בגובה, צולל, משחרר פצצה, מנסק למעלה, עושה סיבוב, נוחץ עוד פעם, ככה, משהו, טכניקה, כמה, באיזה זווית, באיזה מהירות, כמה אתה מנוע, איך אתה מכוון, איך אתה מביא את הכוונת למטרה, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, בכל המטוסים, בסקייהוק ספציפית, יש 2 מכלי דלק. יש מכל אחד מאחורי תא הטייס, שממנו הולך הדלק למנוע, וזה מכל קטן, יש בו 900 ליברות, שזה בערך 400 קילו. ויש שם, רוב הדלק נמצא בכנפיים.
ויש משאבה שמעבירה דלק מהכנפיים למכל, זה נקרא מכל הזנב, ומשם זה הולך למנוע. איך אתה יודע אם יש תקלת העברה? אם לא עובר דלק מהכנפיים, המשאבה לא עובדת, פתאום עמד דלק קופץ מהמספר שיש לך באמת, למספר שיש רק פה. נניח מ-2000 ל-900, כי פה יש 900 לירות. אז אני עושה את המטווח, מגיע הביתה, ממש מעל הבית, בהקפה, פק, עמד דלק קופץ לי ל-900. אני מבין שיש תקלת העברה, אבל אני מעל הבית, מנחיתה, אני אפילו לא מחסיר פעימה. נוחת. פותח תקלה בספר המטוס. בסוף כל טיסה אתה חותם בספר המטוס. פותח תקלה, העברת דלק, זהו. למחרת אני בא לטוס, לאותו מטווח, נותנים לי את אותו מטוס. דרך אגב, זה המטוס סקייוק הכי ישן שיש, זה קיבלו מהאמריקאים שטסו במלחמת וייטנאם. אני אומר להם, חבר'ה, מה היה בתקלה? ואז אומרים לי, לא, תקלת מכוון, מכוון דלק. החלפנו מכוון, הכל בסדר. מה, השעון לא תקין, לא... השעון לא תקין, כן. בסדר. אני טס למטווח, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, אני רואה פתאום שהמחוג בין 900 ל-0. לא מ-3,000 ל-900, בין 900 ל-0. ואני אומר לעצמי, החבר'ה האלה אפילו מכוון הם לא יודעים להחליף. אני מודיע למוביל בשלווה, לוקח כיוון לבסיס. אני זוכר, מגיע לגובה 13,000 רגל. אמרתי לך, אני לא זוכר מה אכלתי בארוחת בוקר אתמול, אבל את זה אני זוכר. והמנוע יורד 0. אין דלק. לא תקלת מכוון, אין דלק. עכשיו, במטוס קרב, נחיתת אונס זה בעיה. כי הוא לא בנוי לדאות למרחקים. כדי לדאות, אתה צריך עילוי גבוה. עכשיו, עילוי גבוה זה הרבה גרר. במטוסי קרב יש מתקנים מיוחדים, שאתה צריך עילוי גבוה, יש מתקנים מיוחדים שיורדים ועושים וכו', אבל באופן רגיל אין. המחשבה הראשונה שעוברת לי בראש, ושוב, אני יודע שזה נשמע לא אמין, אבל זו המחשבה הראשונה שעוברת לי בראש, חם פה ונעים פה, אני לא רוצה לנטוש. כי זה הפתרון זה לנטוש. חם פה ונעים פה, אני לא רוצה לנטוש. ואז למזלי, אני מסתכל קדימה, כי כבר הייתי בכיוון לבסיס, ציון ישב על אגם מלח יבש, שזה כתם לבן גדול. אני מסתכל, אני אומר, אני רואה את הכתם הלבן. אולי אני אגיע. מכל מיני סיבות מטומטמות שלי, תפעול לא נכון, לא הצלחתי לדבר, שמעתי את כולם, אבל הם לא שמעו אותי. כי לא העברתי איזה מתג מפה לפה. ואני אומר, אוקיי, אני לבדי, ויש אמרה כזאת של הטייסים, זכור, זה כתוב בבדח, זכור שינך לבדך ואין איש יודע את מצבך. וככה אני הרגשתי באותו רגע, כי לא הצלחתי לדבר איתם, כאילו. ואני שומע אותם, איפה מספר 2, איפה זה, מה פה, שם, כאילו. עכשיו, הסיפור יש לו סוף נחמד, כן? אתה איתנו, אבל בוא נשמע את הסוף. כן. לא, יש לו סוף נחמד מעבר לזה שאני איתנו. בקיצור, אני טס, ואני אומר, אתה יודע מה? אני מגיע, אבל בציון אז היה מסלול אחד. רק נזכיר, ציון זה אילת. ציון זה, לא, זה לא אילת. היה בסיס ציון, מעל אילת. מעל אילת. כן, מעל אילת. עכשיו, זה בסיס שנבנה כבסיס נאטו. בסיס נאטו היו לו 2 מסלולים ב-90 מעלות אחד לשני. בציון, רק מסלול אחד היה פעיל. אבל בדרך מהבית, כשהייתי נוסע לטייסת, הייתי עובר על יד המסלול שהוא לא פעיל. וכל מה שראיתי שיש עליו אספלט. אבל עוד לא מסרו אותו, זה לא היה מסלול רשמי. לא היה עליו רשת, לא כבל, לא סימונים, שום דבר לא. ואז אני אומר לעצמי, אתה יודע מה? אני אנחת על המסלול הזה. כי יש עליו אספלט, אני יכול לנחות, שם אין אף מטוס, ככה, אם אני נוחת על המסלול הרגיל, אני יכול להרוג מישהו ולהרג בעצמי. מישהו ממריא, מישהו נוחת, אני לא יכול לדבר בקשר, אף אחד לא יודע מה, פתאום מתגנב מטוס נוחת, מה זה... אמרתי, אני נחת על המסלול השני. באתי, נחתי על המסלול השני, פותח את החופה, יורד, אני רואה, מגיע טנדר. 2 אנשים יושבים שם.
מסתכלים דרך החלום, מדברים אחד עם השני. מסתכלים דרך החלום, מדברים אחד עם השני. פותחים את הדלת, יוצאים, בא אליי, אומר לי, תגיד לי, מה נחת פה? עוד לא מסרתי את המסלול. זה היה הקבלן של הזה. אני אומר לו, אוקיי, אני ממש מתנצל, סיפור ארוך, תעשה לי טובה. תצא למגדל, תגיד להם שמוישה 2 נחת המגדל לא ידע שנחתת? לא, כי לא הייתי בקשר עם אף אחד. התגנבתי פשוט כמו גנב. שיניים או שהמטוס, המנוע לא עובד. המנוע לא עובד, אני בדאייה, במסלול בכלל, אם המסלול הפעיל זה פה, אז כל המטוסים הם פה, אני בכלל נוחת פה, מגיע ממקום אחר, אין שם כלום, אף אחד לא יודע, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע. יכולתי למות מרעב, כן? החברים שלך למבנה לא דיווחו, אתה לא יכול לדבר איתם, אבל הם יודעים את מצבך, רואים אותך, מה קורה איתך. הם אמרו, יעקב 2 נעלם, זהו. לא יודעים מה קרה. כי למעשה מה שקורה זה שברגע שקבע המנוע, אין לך גנרטור, אין לך חשמל. יש בסקייוק, יש גנרטור חירום. אתה מושך איזה ידית, יוצא פרופלור שהרוח מסובבת, אבל הוא נותן חשמל רק לרדיו אחד. ואצלי, בגלל שהיה צריך להעביר איזה מפסק, פעל רק הרדיו שאין לו חשמל. אז אף אחד לא ידע מה זה, וכל מה שהם ידעו להגיד זה שנעלמתי מהקשר, ואף אחד לא יודע מה מצבי, יכול להיות שנטשתי. הם היו בטוחים שנטשתי, לא טסתי לנחיתה. זהו, קיצור, באים להודיע למטווח, באים לקחת אותי, שמחה גדולה, וזה נגמר. אחרי, אבא של אשתי, אבא של תמי, בנה את הדולפינריום בתל אביב. אחרי איזה, אני יודע, 15-20 שנה, צבי, אבא של אשתי, של תמי, בנה את הדולפינריום. מסיים את הבנייה, הוא עושה קוקטייל פארטי אצלו בבית. מזמין, הוא אומר לי, תבוא גם. אני בא, עומד בצד, מקשקש בכוס, ניגש אליי מישהו, אומר לי, בואי נה, אתה לא זה שנחת במסלול שעוד לא מסרתי. זה היה כוכבא, הקבלן, שעשה גם את זה וגם את זה. אמרתי לו, זיכרון כמו שלך, אני קונה. מה בסוף הייתה התקלה? באמת... משאבת העברה לא עבדה. אז היה דלק במטוס, רק לא עבר הדלק כן, היה דלק במכל כנף, שלא עבר למכל הזנה. לא, אני רוצה עדיין לשאול אותך, קצת מעניין אותי, כי אני אוהב תעופה. החבר'ה שלך במבנה, אמרת שהיית מנותק קשר איתם. הייתי עם אחד, היה מוביל, היינו זוג, מוביל מילואימניק. עכשיו, אני רואה שיש לי תקלת דלק, כי המחוג פשוט מתחיל לקפוץ. אז אני מודיע, יש לי תקלת העברה, או לא זוכר בדיוק מה התקלה, לוקח כיוון הביתה. עכשיו, הוא לא נמצא על ידי, כי במטווח שאני עושה את זה, הוא עושה את זה. כאילו, זה פחות או יותר ב-180 מעלות. עכשיו, אני לוקח כיוון הביתה, ואחרי אולי 10 שניות, 20 שניות, נגמר לי הקשר. והוא איבד איתי קשר עין. הוא לא ידע איפה אני, וגם לא הצלחתי לדבר. כי חשמל הלך לרדיו הלא נכון. אז... מה שאני שואל, מהתחקיר שעשיתם אחר כך, מה הוא דיווח למגדל? שהוא איבד אותך? מה קרה לך? מה לדעתו קרה לך? איפה יחפשו אותך? מה? רונית? יש דבר כזה נקרא רונית? אני יודע מה. בוא נגיד ככה, לא היה תחקיר. לפחות אני לא זוכר שהיה תחקיר. אני זוכר את השם של המוביל, כן? אני לא זוכר, אמרתי לך, אני לא זוכר ארוחת בוקר, אבל אני זוכר את זה מיכאל גיל. כאילו, למה אני זוכר את זה? אני לא יודע. אבל לא... אולי היה תחקיר, אמרתי פשוט, בדרך כלל בכל מטוס נורמלי, יש לו 2 רדיואים, נניח רדיו, מה שנקרא רדיו אדום ורדיו ירוק. רדיו אדום זה למבנה, לדיבורים הפנימיים של המבנה. רדיו ירוק זה לדבר עם הבקר, החוצה. עכשיו, יש מפסק שידור, כשאתה לוחץ קדימה, אתה מדבר ברדיו הירוק, כשאתה לוחץ אחורה, אתה מדבר ברדיו האדום. בסקייוק הזה, כי זה היה סקייוק של האמריקאים מלחמת וייטנאם, הבוחר שידור לא היה על המצערת, אלא היה פה באיזה מקום מפסק שהיית צריך להעביר אותו פיזית
והוא היה אחורה על רדיו אדום, במטווח, ואני שכחתי להעביר את זה קדימה. ואני מדבר, לוחץ, הוא אומר, 2, אין לי מנוע, אני זה, ואף אחד לא שומע אותי. התייאשתי, שכחתי בכלל את ה... היית עסוק בלהטיס את המטוס. הייתי עסוק כן. להנחית אותו. בחם פה ונעים פה. כן. קיצור, אז בציון הייתי שנה, ואז עברתי להסבה לפנטום בחצור בטייס 201, האחת. אני לא יכול להגיד שלא היה לי מעניין שם, שלא היו דברים מעניינים. קיצור, עשיתי את ההסבה, מפקד הטייסת היה אביהם סלע. אביהם סלע, דרך אגב, קראו לו סלביסיצקי. הוא היה חיפאי, מבוגר ממני ב3 שנים, הכרתי אותו מחיפה. הוא לא הכיר אותי, אבל אני הכרתי אותו. כבר אז הוא היה שם דבר. הוא היה בחור חכם, היה מגנט. כאילו, כולם הכירו אותו. אבי סלביסיצקי בחיפה היה שם דבר. אז הוא היה מפקד הטייסת, ומפקד הבסיס, מפקד חצור, היה אביהו בן נון. אני מסיים את ההסבה, סלע אומר לי, לך לאביהו, יש לך פגישה איתו ב5. אני הולך, אביהו אומר לי, תקשיב, אתה זקן. אני הייתי צריך לשלוח אותך למנת, מחלקת ניסויי טיסה. להיות טייס ניסוי, מקצוע. אבל סלע אומר לי שאולי כדאי, יש לך סיכוי, אז הנה העסקה שאני מציע לך. אם בתוך 2 תצליח להיות מוביל מבצעי, תישאר במה שנקרא מסלול פיקוד. אם לא, נעביר אותך למסלול המקצועי. רק להסביר מה זה נקרא מסלול פיקוד. בחיל האוויר אתה גומר קורס טייס, אתה מספר 4. כאילו פשוט. ואחרי זה אתה מתחיל לעלות בסולם הפיקוד הטיסתי. אתה נעשה מוביל זוג באימונים. ואחרי זה אתה יכול להיות מוביל זוג במבצעים. מוביל רביעייה באימונים. ומוביל רביעייה במבצעים. זה התואר הכי גבוה. מוביל רביעייה במבצעים, זה התואר הכי גבוה. ואני, שסיימתי את ה-OTU, את הקורס הסבה ב-201, הייתי מספר 4. אביהו אומר לי, אם אתה צריך להיות מוביל מבצעי, בתוך 2, שבדרך כלל זה לוקח יותר, אז סימן שאתה יכול ותמשיך. אני אומר לו, לקחתי, לא הבנתי על מה הוא מדבר, לא היה לי מושג, אבל הוא מציע לי, לקחתי. בסופו של דבר, שאחרי, הייתי סך הכל 3 שנים שם, אחרי שנה נעשיתי סגן מפקד טייסת, שהוא מוביל רביעייה מבצעי by definition, כן? אבל אז עברתי את המגבלה שלו, זה לא פעם ראשונה שנפגשתי עם אביהו, שהשפיע על הקריירה שלי בחיל האוויר. אז הייתי שנה כאילו חייל, ואחרי זה סגן מפקד טייסת, סמ"ט ב'. עכשיו, מה ההבדל בין סמ"ט א', סמ"ט ב'? סמ"ט ב', ושוב, זה מיד חוזר לסיפור, משעשע. סמ"ט ב' זה הבן אדם שאחראי על האיושים, על ההדרכה, על האימונים. הוא קובע מה יטוסו, איזה מטווחים, מתאם את המטווחים, את האנשים, מאייש את הטיסות, מי יטוס מה, מי יוביל איזה מטווחים. מנהלות הייתי קורא לזה? מנהלות של הטיסה, כן. אצל הירוקים קוראים לזה מנהלות. כן, לא, אבל הוא גם מתכנן את האימון. זאת אומרת, הוא אומר, עכשיו עושים מטווח מוגבל, עכשיו עושים מטווח כזה, עכשיו עושים את זה, הוא מתאם מול המטה לקבל את המשאבים שצריכים, נותן לאגף הטכני מה מחמשים, מטוסים חלקים, מטוסים בידונים, עם בידונים, בידון 1, 2, פצצות, אימונים כאלה ואחרות, כאילו, זה לא רק מנהלות, יש מאחרי זה גם... עכשיו, אני הייתי סמ"ט ב' ב-201, ב-80-81. זה כאילו תקופת הפריחה של חיל האוויר הסורי. מיג 23, וכאילו חיל האוויר הסורי. ובכל זאת, האויבים הכי גדולים שלנו היו טייסות 101 ו-113 מעבר לכביש. למה? טייסות כפיר. מול מי אתה נלחם ביום-יום? פעם לפעם עושים שבוע כזה, מולם. ביום שהיינו טסים מולם, הייתי מרים טלפון לדני חלוץ, שאז מילואימניק, והיה טייס מעולה. אומר לו, דני,
לא מעניין אותי מה אתה חושב שאתה עושה מחר, 7:30 תדריך, תשים מול 113. הייתי מרים טלפון לגילי רגב, שגם היה מילואימניק, וגם היה טייס מעולה. אומר לו אותו דבר, גילי, לא מעניין אותי מה אתה, המשק שלך מחר אתה 7:30 בבוקר תדריך, תשים מול 113. וככה אוסף את הנבחרות. אז זה היה תפקיד סמ"ט ב' 201. אז בתקופות האלה לא הייתה כמעט פעילות מבצעית. לא היינו עושים איזה דברים דרמטיים, הכל היה אימונים. אנחנו מדברים הכל על תקופה שלפני מלחמת לבנון הראשונה, סמוך לה. נכון. מלחמת לבנון הראשונה הייתה ב-81. 82, נכון. ב-81 עברתי לטייס 133, ל-F-15. עשיתי הסבה. ושם למעשה, נגיד גם זה משהו שאני זוכר אותו, הייתי מיועד להיות סמ"ט א' שם. עכשיו, סמ"ט א' למעשה, בוא נגיד, זה המתחקר הראשי של הטייסת. זה כאילו, כל תחקיר בסוף יום טיסות זה סמ"ט א'. אחרי זה מפקד טייסת עולה ומסכם ונותן דגשים והנחיות, אבל מי שמתחקר כאילו זה סמ"ט א'. עכשיו, אני באתי ל-133, בסך הכל הייתי 3 שנים על פנטום, 4 שנים מסיום קורס טייס. עושה הסבה ל-F-15, ואחרי 3 חודשים נהפך לסמ"ט א'. והכי קל בקטעים האלה, זה הכי שגוי, אבל הכי קל זה לנסות להחביא. עשית טיסה לא הכי טובה, אבל אתה מתחקר, אז אפשר להתחיל כאילו לנייד. זה מה אני זוכר שאני קיבלתי החלטה, אמרתי לעצמי, רני, אתה לא רק שלא מחביא, אתה מעצים. כל טעות שאתה עושה, כל שגיאה, כל דבר שלא, זה אתה מספר, מעצים, וזה זה מה שהיה בהתחלה. הייתי סמ"ט א' ב-133, הייתה תקופה נהדרת. איפה ישבתם? איפה הייתה הטייסת? 133 זה בתל נוף, והדבר היפה בזה, F-15, בוא נגיד, טייסת פנטום, אז הייתה טייסת שעשתה גם קרבות אוויר וגם אוויר קרקע. אבל אוויר קרקע, הפצצות, זה היה יותר. נניח עשית 60% אוויר קרקע ו-40% קרבות אוויר. עכשיו, טייסים אוהבים קרבות אוויר. זה המקום שבו כאילו, גם מספר 4 יכול לבוא לידי ביטוי הכי טוב. אוויר קרקע זה כאילו שגרתי, סטנדרטי, אין בזה, אתה לא יכול להבריק בזה, אתה לא יכול לעשות דברים יוצאי דופן, אתה מקבל מפה, יש ניווט, המוביל מוביל, מושכים, הולכים, זורקים, מפציצים, חוזרים הביתה, נגמר. אוויר, קרבות אוויר, זה החל מקרב בודדים, שמתחילים בשוויון מלא, ואם ניצחת, אז אתה טייס יותר טוב, אתה לא יכול להגיד שום דבר. ובטייסות ה-F-15 אז עשו 90% קרבות אוויר. כל תקופה היינו עושים שבוע אחד אוויר קרקע רק כדי לא לשכוח, כאילו, אבל הכל זה היה קרבות אוויר. כאילו אגו מתפוצץ בשחקים. הכל קרבות אוויר. ורוב הקרבות זה אנחנו מול עצמנו. כאילו... כלומר, בתוך הטייסת. בתוך הטייסת, כן. נהוג לעשות קרבות אוויר בין סוגי מטוסים, לדוגמה F-15 מול... כן, כן. פנטום? אבל נניח, נעים היינו עושים את הדברים האלה, זה השני F-15 מול 3 פנטומים. כי זה לא קונט, מה שנקרא. כאילו, אתה לוקח בקרב בודדים, 1 על 1, F-15 בפנטום, הקרב נגמר בתוך פחות מדקה. אז אתה נותן להם יתרון מספרי, 3 מול 2, 2 מול 1. אז מבחינה הזאת זה היה כיף, אבל זה הכל אגו שם. הכל אגו, כאילו... טעיתי.
שגיתי. אבל זה סיפור נחמד. בסוף קורס טייס אתה מקבל שעון. השעון של הטייסים, אומגה. כשבאתי ל-133, פתאום ראיתי שבכל שבוע השעון מפגר איזה 2-3 דקות. ולא הבנתי מה הסיפור. ואז פתאום נכנסתי לראש, זה מה-G. בגלל שעשינו 90% קרבות אוויר, כל הזמן קרבות אוויר, כל הזמן אתה ב-G, השעון פשוט מכנית עומד. אז אתה צובר פיגור. ואז דוקטור נחשון קנולר היה מפקד 669. הוא רופא נוירוכירורג, אחר כך היה מנהל מחלקה בשיבא, אבל אז הוא היה מפקד 669, יחידת החילוץ של חיל האוויר. ואני אומר לו, הם קיבלו שעוני קסיו, דיגיטליים. אני אומר לו, נחשי, תשיב, יש לי בעיה בשעון וזה, בוא נעשה החלפה. אני התכוונתי שזה יהיה לתקופה שאנחנו נמצאים שם. אני לוקח את השעון שלו, זה, מפסיק לפגר, הכל בסדר. הוא מסיים את התפקיד, עוזב, ואני אומר לו, נחשי, תחזיר את השעון. הוא אומר לי, מה פתאום? עשינו החלפה. אז העומק שלי אצלו עד היום. זהו. זה 133. ועכשיו... קצת על שלג. שלג... 82. כן, התחיל שלג ב-82. הייתי מספר 4. הייתי כאילו, סיימתי קורס הסבה, והייתי מספר 4, בלי כלום. איך אמרת? חפש? חפש, כן. אבל בחיל אוויר בטייס זה מספר 4. אתה אומר, אני מספר 4, זה אומר אתה הכי נמוך בשרשרת שאפשר. ואני זוכר יום אחד, טסנו ללבנון, נכנסנו לקרב אוויר. אתה כבר על ה-F-15? F-15, כן. נכנסנו לקרב אוויר, ובעצם אני הייתי מספר 4, ומספר 1 ו-2 בעצם היו בקרב. ואני טס, ופתאום אני רואה מטוס ככה. זה החלום של כל טייס, מטוס עם הבטן, זאת אומרת שהטייס לא רואה אותך, והטילים, אתה כאילו משעבד אותם למקם, אז הם מסתכלים על המטוס, וכשיש קליטה, אז הטיל מצפצף. הוא אומר לך, אני קולט, זה בסדר. הטילים מצפצפים לי, הכל זה וזה, ואני לשנייה אומר, רגע, זה סקאיוק או זה מיג 21? מחשבה מטומטמת לגמרי, איזה סקאיוק, מה הסקאיוק, מה פה? ביום טוב, אתה יכול להגיד שיש אולי דמיון בצורת הכנפיים או משהו כזה, אבל לשנייה אני אומר, רגע, זה סקאיוק, ואז בום, המטוס מתפוצץ לי מול העיניים. מספר 2, שלומי הופמן, הפיל אותו בתותחים. אם הייתי מפיל אותו עם טיל, כנראה שהיו מקרקעים אותי להרבה זמן. כי אני לא הייתי שם בקרב, ולא הייתי בתמונה, ולא... ואם הייתי יורה עליו בכלל, ושלומי, אתה יודע, הוא היה 400 מטר ממנו. כאילו, הטיל יכול... בקיצור, בסוף זה היה מזל, אבל אני זוכר את המחשבה הזאת, רגע, זה או זה, כאילו, באמת, שנייה של היסוס. מתפוצץ לי מול העיניים. נגמרה המלחמה, נעשיתי סמת א', ואז היה קטע, כאילו קצת עצוב. בתל נוף, הייתה טייסת F-15-1, והייתה טייסת פנטומים 1, 119. עכשיו, 119 הייתה טייסת מאוד מיוחדת, בכמה היבטים. בין השאר היא הייתה טייסת הצילום האלכסוני העיקרית של חיל האוויר. היו שם 3 מצלמות, 3 מטוסים עם יחידים בעולם. רק לחיל האוויר הישראלי, טייסת 119, תל נוף, היו 3 מטוסים כאלה, כי האיכות של המצלמה נקבעת על אורך המוקד, ולמעשה, זאת אומרת, המרחק מהעדשה אל הפילים, ככל שהוא יותר ארוך, זה יותר טוב. אבל בגלל שזה מאוד ארוך, אז יש מצלמות שבהם אתה שובר את זה, אתה עושה מראה.
מהעדשה זה הולך למראה הזאת, בזווית מסוימת זה הולך למראה הזאת, ואז זה הולך לפילים, אז אתה מקבל כאילו מרחק גדול, אבל עם שבירות. כל שבירה מורידה טיפה מהאיכות. במאה ה-19 היו 3 מטוסים, שהיה להם אורך מוקד 66 אינץ', שזה מאוד תמונות באיכות מדהימה, בלי שבירה. אז אתה רואה את האף של המטוס כאילו הרבה יותר ארוך מפנטום רגיל, אז הייתה טייסת מאוד ייחודית, פעמים מטורפים הם היו עושים. וב-133 לפניי הגיע בחור שקראו לו רחמו, יאיר רחמילביץ'. עכשיו רחמו היה נשא מפקד החיל בוודאות מוחלטת. הוא היה טייס מעולה, ממלא תפקיד מעולה, איש נחמד ברמות קיצוניות, כאילו באמת מושלם כזה. ויום אחד לוקחים אותו להיות סמ"ט ב' במאה ה-19. פגשתי אותו, אני לא זוכר, בשיכון, או שעשינו איזה שבוע טיסות משותף, ואני תיאמתי את זה, אני מדבר איתו, אני אומר לו, רחמו, מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? הוא אומר לי, אני, החלום שלי זה להיות סמ"ט א' במאה ה-19. ואני אומר לעצמי, איך זה יכול להיות? הבן אדם כאילו יכול לחזור ל-133, F-15, פסגה, תהילה, הכל, הוא רוצה להיות במאה ה-19? אני צריך לדבר איתו ולהבין. לא דיברתי איתו, יום אחד יצא, יש יום טיסות, אמירם אליאסף, מפקד הטייסת, אני סמ"ט א', ובחור בשם גילי דקל, סמ"ט ב'. עכשיו, גילי דקל בדיוק הגיע מ-107, שלקחו אותו להציל אותם, מחאות, היה להם את תקלה, אני לא זוכר בדיוק מה, הוא היה שם סמ"ט ב', ואז הוא הגיע אלינו. אני מנהל טיסות באותו בוקר, זאת אומרת, אני לא נמצא במבצעים. פתאום מרים לי קשר, אבי מאור, טייס, מעמדת המראה. הוא אומר לי, רני, התרסק מטוס של 119, אתה רוצה שאני אמריא או שאני אחזור? אמרתי לו, תמריא. אחרי שנייה, אומרים לנו, רחמו נהרג. עכשיו, זה דעתי, לא פתרו את התעלומה הזאת היום. פנטום, הרי זה במקור מטוס של הנייבי האמריקאי. עכשיו, בגלל שזה נוצאת מטוסים, הכנפיים, הקצה שלהם, זה שכאילו בזווית, מתקפל. אצלם זה הידראולי. טייס לוחץ על כפתור, זה מתקפל. כשזה עבר לחיל האוויר האמריקאי, לא צריך לקפל את זה, אז הוציאו אותם במערכת ההידראולית, חוסכים משקל וסיבוך, ויש שם, זה כך, טבעות כאלה, שכשזה פתוח הם ככה, שהכנף במקום, זה מגיע מהחלק המתקפל, זה הכנף הקבועה, ואז יש מוט שעובר דרך הכל ונועל את זה נעילה חזקה. עכשיו, איך אתה יודע, בתור טייס, איך אתה יודע אם זה סגור או לא סגור? יש פין בקוטר כזה, גובה כזה, צבוע אדום. אם זה פתוח, אז הוא קופץ. ובבדח, בבדיקות שאתה עושה לפני טיסה, אתה עושה סיבוב סביב המטוס, וזה אחד הדברים שאף אחד לא מפספס, זה להסתכל על הכנף, לראות שהפין הזה שקוע. כי אתה רואה אותו צבוע אדום, ואתה מוודא שהוא שקוע. רחמו המריא, אחרי המראה, מתקפלת להם כנף אחת, המטוס מסתובב, הם נטשו, שניהם, גם הוא וגם הנווט, שניהם נהרגו, כי זה היה נמוך מדי. עכשיו, אין מצב בעולם שאתה בתור טייס, אם אתה מסתכל שאתה לא רואה את זה, שזה בולט. עכשיו, אף אחד לא יודע איך זה יכול להיות. כאילו, אם זה היה פתוח, הפין בולט, אבל אין מצב שאתה יכול לפספס את זה, כאילו, זה לא היה ברור. ואנחנו עומדים במבצעים, וגילי דקל עומד על ידי ואומר לי, רני, אני רואה שאני עוד פעם הולך להציל איזה טייסת. אני אומר לו, גילי, הפעם זה לא אתה, הפעם זה אני. כי היה ברור לי, אני כבר 1.5 שנה סמ"ט א', 119, לפני זה איבדו את ארלה כץ, שהיה סמ"ט א' שם, נהרג בשלג, בסוף שלג עם גילי פוגל. גילי פוגל היה טייס שנפל בשבי, וחזר אחרי זה 3 שנים או משהו. גילי פוגל מהקורס שלי. וברור לי, לטייסת כל כך פגועה, כאילו הם יכולים להביא מישהו ותיק, מנוסה, כבר אחרי 1.5 שנה בתור סמ"ט א', לא מתחיל,
גם הייתי טייס פנטום בעברי וזה. באמת אחרי איזה יום-יומיים אמרו לי, לך למאה ה-19. ושם אנחנו עוברים מעצוב לשמח, למצחיק, כאילו בשבריר שנייה. אני מגיע למאה ה-19 בחדר סמ"טים, סמ"ט ב' זה בחור בשם דודי לבנון. היה נווט, מוכשר בטירוף, ואז הוא כזה חצי מחייך, אומר לי, רני, אתה רואה את הכיסא הזה, ישב עליו ארלה כץ, שנהרג, ואחריו רחמו. אתה רוצה כיסא חדש, או את הכיסא הזה? אומר לו, אותו דבר היה לי בטסט 119, הייתה טייסת שעשתה צילומים, מה שנקרא, בגובה רב. בגובה 50,000 רגל, זמן החיים הממוצע של בן אדם, בלי אמצעים מיוחדים, זה 3 שניות. כי האוויר שם כל כך דליל, זה 3 שניות. אם אתה טס מעל 50,000 רגל, אתה צריך חליפת אסטרונאוטים. שאז אתה נושם 100% חמצן, זה חליפה, זה צריך להתאים, והוא אומר לי, בחליפת גובה רב של רחמו, היינו במבנה גוף מאוד דומה. אתה רוצה את החליפה שלו או חליפה חדשה? אמרתי, תן לי את החליפה של רחמו, זה מצוין. ואז הגעתי להיות סמ"ט א' של 119. ושם הייתה פשוט פעילות מבצעית מטורפת. אז היו סך הכל 2 טייסות בחיל האוויר שהפעילו פצצות מונחות לייזר. שזה אומר שעל המטוס יש פוד, שזה משהו שתלוי מתחת הגחון של המטוס, שיש לו מצלמה עם מתקן לייזר. הנווט מחפש את המטרה, מוצא אותה, ואז יש קרן לייזר מאוד דקה שפוגעת נניח בחלון הזה, אתה זורק פצצה שיש לה מתקן שמחפש את אותו קטם לייזר, והולך ופוגע במטרה. זאת אומרת, זו פגיעה מאוד מדויקת. אתה לא צריך לזרוק 20 פצצות כדי לפגוע בבית. אתה לוקח ופוגע בקומה השלישית, והיו סך הכל 2 טייסות שיעשו את זה. ב-119 אחת מהם. אז היה יחסית הרבה פעילות מבצעית. היה נושא של הצילום, שהיינו לפחות פעמיים בשבוע עושים פעמים צילום. הכל בגזרת לבנון? הכל בסוריה. סוריה ולבנון? סוריה ולבנון, בעיקר סוריה. ההפצצות היו בלבנון, ואז עוד, אני אומר למזלי, כאילו באמת, אני לא יודע מה הייתי מרגיש בזה, אבל למזלי, בתקופה הזאת, כל המפקדות של המחבלים היו מחוץ לכפרים. אתה מקבל פעמים, אתה רואה בית בפאתי הכפר, או בכלל מחוץ לכפר, או ממש בפאתי הכפר, או שם יושבים מפקדים, מפקדה, לא משנה מה, ואין לך איסורי מצפון שאתה בעצם יכול לפגוע באזרחים שלווים. עד כמה שאני לא יודע מה היה בפנים, כן? אמרו לנו שיש מפקדים, אבל הדילמה, שאפילו אם אין לך דילמה, אתה עושה את זה, אבל אתה מרגיש כאילו, מרגתי גם אזרחים, נשים, ילדים, כאילו... אז בוא נגיד, זה לא היה בכותרות. על איזה שנה אנחנו מדברים בתקופה הזאת? אני הגעתי למאה ה-19 בתור סמ"ט הייתי שם מפקד טייסת מ-86, נדמה לי, משהו כמו 84. הגעתי ב-81 ל-133, הייתי שם 3 שנים, 84 הייתי שם סמ"ט א' במאה ה-19, עד 85, עברתי למטה, הייתי ראש מדור במחלקת מבצעים במטה, ומשם חזרתי להיות מפקד 119. עיקר הפעילות זה בלבנון, לא בסוריה. הצילומים היו בסוריה. כל הצילומים היו בסוריה, מערך התקק ומערך הטקה של הסורים.
במערך התק"ק, זה גם מזכיר לי. תסביר לנו רק מה זה תק"ק ותק"א. תק"ק זה טילי קרקע, זה מה שיורים עלינו היום, ותק"א זה טילי קרקע אוויר. כל הסוללות SA2, SA6, SA3, אתה בודק באופן קבוע את המערך, איך זה נמצא. אם אתה צריך לתכנן תקיפה, אתה יודע להתחשב במיקום שלהם. יום אחד אומרים לי, הייתי כבר מפקד הטייסת, אומרים שאנחנו מטסים ומצלמים בצילום הרגיל, זה ב-50,000 רגל, לא, ב-60,000 רגל, כשאנחנו מצלמים את הרי מול הלבנון, המדרון האחורי הוא בזווית של 6 מעלות, ובזווית הצילום שלנו היא 6 מעלות. עכשיו, הם את כל טילי הקרקע הכניסו בפנים במנהרות, במדרון המזרחי כאילו של הרי מול הלבנון. אז בצילומים אי אפשר לראות אותם. אז הם אומרים לי, תקשיב, תעשו טיסת זום, מה שנקרא. זום זה שאתה לוקח את המטוס והופך אותו לאבן בעצם, כאילו זורק, אתה טס ועכשיו אתה עושה פרופיל כזה. ופה אתה מגיע לגובה הכי גבוה שאתה יכול, אבל המטוס לא טס שם, זה כמו אבן, כי האוויר כל כך דליל שאין שם כמעט, אתה לא יכול לעשות כלום. מה שעשית ברגע שמשכת, לשם זה ממשיך. אז ביקשו ממני לעשות טיסת זום, הגענו לגובה 73,000 רגל, כדי לצלם מזווית. זה כבר עם חליפת אסטרונאוט? כן, בטח. חליפת אסטרונאוט. הייתה טיסה מאוד ייחודית. זרנו זה 119 סמת א', ראש מדור יירוט, 119 מפקד. עכשיו, 119 מפקד, יש שני דברים שאני זוכר, והם כאילו לא קשורים אחד בשני לגמרי. זה מנדלג על הראשון. התקופה הייתי שם כמעט 2 וכמה חודשים לפני שסיימתי, עמוס ידלין, שהיה חבר מאוד טוב שלי, הפך להיות מפקד טייסת 106, שהייתה טייסת F-15 השנייה. 133 הייתה ראשונה, קיבלו עוד מטוסים, הקימו טייסת שנייה, 106. המפקד הראשון היה יואל פלצ'ו, שהיה אחד מהחמישייה הראשונה שנסע לארצות הברית להביא את ה-F-15. המפקד השני היה אבנר נווה, שגם היה טייס F-15, כאילו מוכשר בטירוף, והביאו את ידלין. עכשיו זה כאילו סיפור שמראה לך, לא יודע, מגבלות הנפש האנושית, פסיכולוגיה, לא יודע איך תקרא לזה. זה היה יום שישי, 119 קיבלה פעמים צילום, והמדיניות שלי הייתה לעשות לוח צדק. כל אחד רוצה לעשות פעמים צילום, או פעמים מבצעי בכלל. פעמים זה? פקודת משימה. טיסה. אצלי המילואימניקים היו באותו סדר כמעט כמו הסדירים. במקרה אותה שבת היו בכוננות זוג מילואימניקים שהיו קשירי צילום, אמרתי להם, לכו תעשו את הפעמים הזה. ואני יושב במשרד, ומה שקראנו אז עושה דואר. אז לא היה מחשב, הכל היה בזה, קורא את התיק. כל פעמים צילום כזה, נניח הוא טס פחות או יותר צפון דרום, פה יש זוג מטוסי יירוט, F-15 או F-16, שמוודאים שאף מיג לא מגיע מפה להפיל את הצלמים. כי הצלם לא יכול לעשות כלום, אין לו יכולת לעשות שום דבר, הוא לא מקם, הוא לא יודע, הוא לא רואה, הוא לא כלום. זה היה מתואם ככה. ברגע שאתה עובר, הם חוזרים חזרה. מי שעושה את הפטרול יירוט, זה מה שקראנו לחבר'ה האלה, פטרול יירוט זה 106. אני יושב עושה דואר, ואחרי כמה זמן התקשר אליי סגן מפקד הבסיס, בחור בשם יוחנן אור, הוא אומר לי, רני, מספר 2 של 106 נחת ברמת דוד, אש במנוע. בסדר. אחרי 5 דקות
הוא אצלי במשרד. הוא אומר לי, רני, ידלין ירה טיל על שי גלעד, זה המספר 2 שלו. טיל אמיתי. אני רץ ל-106, מסתבר, שוב, עכשיו זה הקטע של הפסיכולוגיה. בכל מטוס יש מה שנקרא, מפסק שנקרא מאסטר חימוש. זאת אומרת, שאתה מרים אותו, המטוס חמוש. אתה לוחץ על כפתור אחד, אף טיל. אתה לוחץ על כפתור אחר, נופלת פצצה. המטוס חמוש. מה אתה עושה באימונים? אז יש מה שנקרא מאסטר לאימונים. אתה מרים את המאסטר לאימונים, אז הכוונת עובדת, וכל החיוויים עובדים, והכל, אבל כשאתה לוחץ, לא קורה שום דבר. המטוס היחיד שזה לא ככה, זה F-15. ב-F-15 יש מאסטר אחד. אתה מרים אותו, המטוס חמוש. זו התפיסה האמריקאית כאילו של אין, no bullshit. אז מה אתה עושה באימונים? באימונים, שזה באופן טבעי ככה, אבל אתה מוודא שאין טילים על המטוס, שזה כמובן רק טיל אימונים, אבל התותח, יש לו נצרה. ואתה בודק, מוודא שיש את הפין הזה של התותח. ואתה מרים מאסטר. למעשה המטוס חמוש. עכשיו, המטוסים שמשתמשים בהם לפיטרול הזה, הם מטוסים אמיתיים, חמושים, צריכים להיות מוכנים לקרב. עכשיו, הם השתמשו במטוסי כוננות, שהיה להם המון דלק. עכשיו, כל הטיסה הזאת מבחינתם היא מאוד קצרה. חוזרים בדרך הביתה, אז מתרגלים, כאילו, בכאילו. טסים את מעל ביירות שם באיזשהו מקום, עד הבית, יש איזה, אני יודע, 20 דקות טיסה, חצי שעה, מתרגלים. ידלין אומר למספר 2 שלו, לך קדימה, כאילו, והוא עושה עליו תרגילים. אבל אם המאסטר נשאר למטה, הכוונת, אתה לא מקבל את התצועות שאתה מכיר. עכשיו, ידלין הגיע מ-F-16. F-16 יש מאסטר אימונים. הוא אומר, שכחתי להרים מאסטר. הוא מרים מאסטר. הוא רק שוכח שהוא עם מטוס עם 8 טילים, חיים. תרגילים זה, לוחץ. על הכפתור. אף טיל. פגע במספר 2. שנחת ברמת דוד. איך זה שזה לא הפיל את המטוס? 2 מנועים. ב-F-15 יש 2 מנועים. נראה לי שהייתה גם אש, וזה, זאת אומרת, אם לא היה ברמת דוד קרוב, אני לא בטוח שהוא היה שורד את זה. כן, אבל... זהו, עכשיו... חוזר רגע אחורנית. אני אף פעם לא שכחתי את מה שאמר לי אביהו אחרי סיום קורס הסבה ב-201. רני, אתה זקן, ולכן הייתי צריך לשלוח אותך לניסויי טיסה. אמרתי, אני זקן. יעצרו אותי בחיל האוויר על גיל, ואני אפסיד גם את האזרחות וגם את חיל האוויר. ומאלה תכננתי 5 שנים, כי אני זקן. הייתי מפקד, עכשיו, דיוני איוש בחיל האוויר, שנה קדימה. הייתי שנה מפקד 119, ואני אומר, אני משתחרר. מפקד הבסיס זה בחור בשם צבי קנטורג'י, מהגיל שלי, מהקורס שהייתי נמצא בו, אם הייתי הולך היינו חברים טובים. אני אומר לו, קנטור, אני משתחרר. יום ראשון, הוא מתקשר אליי בבוקר ואומר לי, רני, היום ב-2 דיון איוש אצל מחה. מחה זה מפקד חיל האוויר, אביהו. אתה משתחרר? הוא אומר לו, אני משתחרר. 2:30 אני מקבל טלפון, אמרתי למחה שאני משתחרר, הוא עצר את הדיון איוש, ב-5 אתה אצלו. בסדר, אני בא לאביהו, פשוט מעריץ את הבן אדם. הוא עושה לי הצגה, הוא אומר לי, שמעתי שאתה משתחרר. הוא אומר לו, כן. הוא מוציא את המפתחות מהכיס שלו, זורק אותם על השולחן, הוא אומר לי, מה אתה זורק לי את המפתחות על השולחן? אני תכננתי שתהיה מפקד בית ספר, זה, ואתה פה, שם, ולאט לאט אני הולך ומתקטן, אמרתי לו, טוב, תן לי לדבר עם תמי, ונראה מה נעשה. בסדר, דיברנו, בסוף החלטתי להישאר,
וסיכמנו, אמרתי לו, אני לא רוצה לרדת לבית ספר, למרות שזה היה לקבל אלוף משנה, אבל לא רציתי לעבור בסיס, הילדות, וזה. סיכמנו שאני אהיה במטה, אני אחליף במחלקת מבצעים, ראש ענף קרב. אבל אני אומר לו, יש לי בקשה אחת, המפקד. לא משנה מה קורה בחיל מסביב, אני מבקש שזה מה שאני אעשה. פה החלפתי סמ"ט א', פה החלפתי מפקד טייסת, פה כאילו, אני מבקש, זה מה שאני אעשה. הוא אומר לי, אין בעיה, יש לך את המילה שלי, אתה ראש ענף קרב, no matter what. קיצור, אז הסיכום עם אביהו, שזה מה שאני עושה, no matter what. עכשיו קורה האירוע עם ידלין. אני מסתכל סביב, ברור לי שהבן אדם שהכי מתאים ללכת ל-106, זה רני אייזנברג. כי אני כבר הייתי כמעט שנתיים מפקד טייסת, הייתי סמ"ט א' בטייסת F-15, אני מכיר את החבר'ה שם, אני מכיר את הכל, אני מהבסיס, אני כאילו, מה עכשיו יביאו מישהו מבחוץ, וזה ברור לי שזה. אבל יש לי הסכם עם אביהו. לא משנה מה קורה, אני ממשיך להיות ראש ענף קרב. ואביהו לא נגע בזה, לא... זה קרה ביום שישי, ביום ראשון אני מרים טלפון ללשכת מח"א, אני מדבר עם אביהו, אני אומר לו, המפקד, אני יודע שסיכמת איתי את הדבר הזה, אבל אני חייל. אם אתה רוצה, אני מוכן ללכת ל-106, אין לי שום בעיה. הוא אומר לי, תודה רבה, סוגר את הטלפון, למחרת מגיע צו הצבא, ועברתי ל-106, החלפתי את ידלין. אנחנו חברים טובים מאוד עד היום, כאילו... לא רק זה, למעשה אחרי שזה קרה, אז הוא הפסיק לטוס ב-106, עבר לטוס ב-133. כאילו, זה מין אירוע כזה מאוד מבלבל. ואחרי איזה 3 שבועות, משהו כזה, אמרתי לו, אתה חוזר אלינו, ותקופת 106 הייתה חסרת אירועים, כאילו, פעילות מבצעית רגילה, שום דבר דרמטי, לא היה... לא משהו שאני זוכר. ואז אתה יודע מה? לא דיברנו על חיי משפחה. בקיצור, 106 אמרנו, לא היו איזה אירועים מיוחדים. אני חושב שטייסת עברה שינויים די משמעותיים באיוש, באנשים, בצורת התפקוד, ואחרי זה המינוי הבא שלי היה רמ"ח מבצעים בחיל האוויר. רמ"ח, ראש מחלקה. מבחינת הדרגות, כאילו, יש מדור שזה רב סרן, הוא נמצא בתוך ענף שזה סגן אלוף, וכמה ענפים מהווים מחלקה שבתוכה, בראשה עומד ראש מחלקה, שזה אלוף משנה. במחלקת מבצעים הייתה אז למעשה הגוף הכי בכיר בחיל האוויר שהתעסק במבצעים, שם יצא הכל. היום הפכו את זה, פיצלו את זה והפכו את זה לתת אלוף, שזה ראש להק, שזה תת אלוף מבצעי האוויר, אז זה היה מחלקה, שהייחודיות שלה נניח מבחינת פיקוד, זה שהתת אלוף שהיה אחראי עליה, לא היה יכול להגיד לרמ"ח מבצעים לא. הוא היה יכול להגיד לו גם. זאת אומרת, נניח שרמ"ח אמל"ח אומר, אוקיי, אנחנו נוציא $100 מיליון על טילים כאלה ואחרים. מי שהיה הבוס שלו היה אומר לו, לא, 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 לא 100 טילים, 500 טילים. לא 100 טילים, 3 טילים. לא 100 טילים, 0. הוא היה יכול... מחלקת מבצעים, אם אמרו לי לתכנן איזה משימה, ואמרתי, אנחנו באים מדרום, מצפון, ותוקפים וזה וזה עם 8 מטוסים, אי אפשר להגיד לי, לא מאשר לך. היה אפשר להגיד, תראה גם שבאים ממערב עם 2 מטוסים, מתגנבים עם פייפר. אז זה היה תפקיד מאוד בכיר ומאוד משמעותי בחיל האוויר. ובתקופה הזאת, למעשה, אחד האירועים הכי משמעותיים היה מלחמת המפרץ הראשונה. כשהייתי אז רמ"ח מבצעים. אנחנו מדברים על 1992. 92, כן. לא. לא, אני עשיתי רמ"ח מבצעים ב-90, 91 זה היה. ב-91.
עכשיו, ביום הראשון, האמריקאים התחילו את המלחמה, העיראקים יורים עלינו טילים. הסקאדים המפורסמים. כן, הסקאדים. למחרת בבוקר אבי הוא קורא לי, אומר לי, רני, אם גם הלילה יורים טילים, מה אנחנו עושים? אני אומר לו, נושכים את השפתיים, מחכים שהם יעשו את העבודה. לא, ממשיכים טילים, מה אנחנו עושים? אומר לו, לא יודע, פותחים את הדלתות של איזה מקום מסוים בזה. הוא אומר לי, טוב, לא, אתה יודע מה, זה סיפור שאני לא רוצה לספר. אוקיי, מלחמת המפרץ הראשונה, יורים טילים על ישראל, ישראל מתלבטת, מה לעשות וזה. נדמה לי ביום השני, 8 בבוקר, מגיעים לבור של חיל האוויר הרמטכ"ל דן שומרון, סגן הרמטכ"ל אהוד ברק, עוד כל מיני ראש אמ"ן, בכירים וזה, מפקד חיל האוויר, כאילו כל זה, יושבים שם בחדר דיונים, ומחליטים שישראל הולכת לתקוף בעיראק. 10 בבוקר, אבי הוא, מפקד החיל, אומר לי, רני, 10, כדאי שתלך להתחיל לתכנן כבר. לא היה לנו שום דבר מוכן לעיראק. עכשיו אני הולך, אני מסתכל, אני רואה ששם חושך ב3:30, כי זה נמצא מערבית לנו, זה יותר מוקדם. אז לא רק בשעון, הסתכלתי על שעה, פה 10 בבוקר, ושם ב3:30 כבר, זה הזמן האחרון שאתה יכול לחשוב על לזרוק פצצה. שבמונחים של תכנון מבצעי כזה, זה שבריר ממה שאתה צריך. דברים כאלה אתה יכול לעבוד חודשיים, על מבצעים מהסוג הזה. אני הולך ומכנס את כל אנשי המחלקה, אומר להם בגדול, זה מה שאנחנו הולכים לעשות. עכשיו, בדרך כלל אישור תוכניות בחיל האוויר מתבצע אצל רמ"ח מבצעים בחדר, באים ראשי הענפים, מציגים, סינכרון, מי, מתי, איך, למה, כמה, תדלוק באוויר, איפה, וכאילו זה תהליך מסובך. ופה יש לי בערך, עכשיו, 3:30 צריך להיות בעיראק. זה משהו כמו שעה טיסה. זאת אומרת, צריך להמריא מפה בסביבות 2. זאת אומרת, סך הכל, עכשיו צריך לצאת למטוסים ב1:30. זאת אומרת, יש לי משהו כמו 2.5, 3 לתכנן. זהו, זה הכל. כמעט כל מטוסי החיל משתתפים בזה. תדלוק באוויר, פנטומים לא מגיעים בלי תדלוק. ומהומה ומבולקה. אני בכלל לא בחדר שלי, אני למטה, בענפים, המדורים, זוכר בראש, אמרתי למוישה את זה, אני הולך ליאנקלה, אומר לו, תעשה ככה, ומנסה לתאם, עכשיו, תרבין, כאילו, דיברנו מקודם על מטוסי F-15, כאילו, בראש כל, נניח שיירה כזאת שנוסעת להפציץ, יש מטוסי יירוט, שהתפקיד שלהם זה להפיל את המיגים שלא יפריעו. כמובן שכל אחד רוצה להפיל מיגים. עכשיו, אני הגעתי לרמ"ח מבצעים אחרי שהייתי מפקד טייסת 106, והטייסת F-15 השנייה הייתה טייסת 133. בלב כל הדברים האלה, התכנונים, ואיזה חצי שעה לפני אישור סופי, אבי הוא אומר לי, רני, אי אפשר לעשות, סתם אני אומר, תדלוק בירדן, תדלוק בסעודיה, חתיכת שינוי, כן? וברדק נוראי. אומר לי, מפקד 133 רוצה לדבר איתך. אוקיי, כן. הוא אומר לי, רני, אני רואה שמתוך 6 יירוטים התקפיים, 5 הם של 106. כאילו שאני... חשבונאות. אני אומר לו, לא אזכיר את שמו, אני אומר לו, אתה פשוט, אני לא יכול להגיד לך מה, אתה סגר את הטלפון. אחרי 3 דקות, רני, מפקד תל נוף רוצה לדבר איתך. מי זה מפקד תל נוף? בני, חבר שלי. הוא אומר לי, רני, אני שומע שמתוך 6 יירוטים התקפיים, 5 הם של 106. אני אומר לו, בבא, זה הכינוי חיבה שלנו. אני אומר לו, בבא, אין לך מושג על מה אתה מדבר, ואל בלבלו לי את המוח יותר. סוגר את הטלפון, יוצא המבצע, שולחים את הכל, הולכים לשמיר. לקח לו בערך 4 שניות להגיד, חברים, יצאתם מדעתכם. לא תוקפים ולא בטיח. פסל. כן. אוקיי, אז שמיר פסל את הדבר הזה, כולנו נשמנו לרווחה. עד היום מסקרן אותי לדעת מה היה קורה אם זה היה יוצא לפועל.
אני חושב שהיה יוצא קטסטרופה די גדולה. כאילו, אני לא מאמין בתכנון כל כך מורכב שנעשה במשך זמן כל כך קצר, אבל... אני אשאל אותך רגע אחרת. באמת בתור אחד שלא מבין, אבל רוצה להבין... אתה רוצה להגיד לי שלא היו תוכניות מגירה לחיל האוויר המפואר, לצה"ל המפואר? לא היו ב-91, 2 תוכניות מגירה על עיראק? לא. היו, נניח שתקפו את הכור בעיראק. היו תוכניות נקודתיות על דבר כזה או אחר. אתה יכול להגיד שהייתה תוכנית לתקוף את ארמון הממשל בבגדד, שהיה תוכנית לתקוף מקום כזה או אחר. אבל פה אני מדבר איתך על להרים את כל חיל האוויר הישראלי, לעשות שם משהו מסיבי. זה לא היה. ובצדק, כאילו, מי חשב, למה, מה לנו ולתקוף מסיבית בעיראק? יש להם... זה בדיוק התפקיד שלך. לחשוב מחוץ לקופסה על תרחיש בלתי הגיוני. אבל אין איזה סוף. היינו בשלום עם מצרים, למה שלא נתכנן גם לתקוף במצרים, אולי שם תהיה מהפכה? ולמה שלא נתכנן לתקוף בסודן? ולמה שלא נתכנן לתקוף כל מקום, אין איזה סוף. כשפרצה המלחמה, אתה אומר שלא הייתה שום תוכנית. לא הייתה תוכנית לתקיפה כוללת בעיראק. אוקיי. תראה, זו תוכנית שהיא מאוד גם תלוית מודיעין. אני לא יודע מה היה קורה אם היינו טוסים שם. אף אחד לא ידע סוללות, SA2, SA3, הגנה אווירית. כאילו, זו הייתה תוכנית שהסתמכה, אני לא יודע על מה. טכנית, אפשר לתכנן דבר כזה בכמה שעות כאלה? אז העובדה שזה בוצע. אני רק אומר, אם זה היה יוצא לפועל, יש לי סימן שאלה גדול איך זה היה נראה. איזה מחיר היינו משלמים? כן, כן. אני אומר לך, אני הייתי זה שאישר את זה ועשה את זה, אבל במבט שאני מסתכל מהצד, קשה לי להאמין שתוכנית שאני אומר לך, הייתה צריכה לקחת, אם היו, נניח שעכשיו אומרים, אני עכשיו חוזר, אז אומרים לי, רני, תכנן לעוד חודש תקיפה כזאת בעיראק. חודש זה זמן סביר. כשאתה מתחיל מלמטה, אתה אוסף נתונים, אתה אוסף מידע, מודיעין, מתחיל לראות מי מגיע לאן, איפה צריך תדלוק באוויר, איך מתאמים, איך חוזרים, איך מחלצים, נופל שם מטוס, איך אתה מחלץ, מי עושה מה, איפה, כאילו, מיליון דברים. זה דבר שלוקח זמן. אז חודש נניח סביר. אנחנו עשינו את זה ב4 שעות. זה מטורף. זה פשוט מטורף. אז אני מטיל ספק אם זה היה יוצא לפועל, אני לא רוצה להגיד שהיה נגמר בקטסטרופה, אבל לא נגיד, זה בטח לא היה נגמר כמו שאנחנו חשבנו שזה ייגמר. תספר לנו עוד קצת על התקופה שלך כראש מחלקת המבצעים בחיל האוויר. תראה, זה אחד התפקידים היותר עמוסים, חיי יום מספיקים. חיל האוויר יש לו המון פעילויות מבצעיות. המון דברים, כל דבר קטן כגדול, הכל מתוכנן במחלקת מבצעים. והחל בפעמים צילום יש לו חילוץ, מסוקים. כאילו כל הדברים האלה זה הכל דברים שניתנות הוראות, הכל דברים שמקבלים אישור, מאוד מסודר עם ירידה לפרטים, ואז הייתה מחלקה אחת שעשתה את זה, כאילו נניח היה ענף קרב, טיפל בכל דבר שמטוסי קרב עושים, לבנון, סוריה, צילום, תקיפה, כל מה שאתה רוצה. ענף משולבים, כל דבר של מסוקים, כל מסוקי חילוץ, כל דבר, כאילו הכל, מהבחינה הזאת זו הייתה תקופה מאוד עמוסה, מאוד מעניינת, מאוד מעניין. וגם הרבה תחושת סיפוק, כי בסוף דברים קורים. אתה מתכנן, אתה עושה, יצא, קרה לפי התכנון, הכל עבד. וגם אתה מתחיל להיחשף לדרגים הגבוהים, מה שנקרא. זאת אומרת, דיונים אצל הרמטכ"ל,
סגן רמטכ"ל. אני עם אהוד ברק למשל, אני שומר על קשרים עד היום, מאז. שנה סגן רמטכ"ל ושנה רמטכ"ל, כשאני הייתי רמ"ח מבצעים. זאת אומרת, תפקיד רמ"ח מבצעים גם חושף אותך לדרגים, למה שמתרחש מעל התכנון המבצעי הפשוט, אשר בדיונים אצל הרמטכ"ל, סגן רמטכ"ל, שר הביטחון, כאילו... אז זה היה מאוד מעניין. זכורים לך איזה פעולות או איזה דיונים מעניינים שכבר מותר לגלות אותם, שכן יצאו לפועל, לא יצאו לפועל? לא. לא. חוץ ממלחמת המפרץ, לא, אין איזה דברים כאילו אקסטרה אורדינר, משהו בסקאלה, אבל בקטע יש הרבה מבצעים מיוחדים שאתה לא יכול לדבר עליהם, ויש את הפעילויות היומיומיות. מה שיפה בתפקיד הזה, זה שהוא מתחיל ברמה המיקרו-טקטית ונגמר ברמה האסטרטגית. ואתה המתווך, כאילו, בין שני הדברים האלה. ואני אהבתי את זה, עד איזה שנה אתה בתפקיד הזה? עד 92. ב-91 הודעתי שאני משתחרר. למה? יש לי בראש את המשפט של אביו, אתה זקן. בסופו של דבר, בוא נגיד, מבחינת התפקידים, קודם כל, בדיעבד טעיתי. מבחינת תפקידים, אז אני אומר ככה, הקורס הביולוגי שלי זה קורס 52. ככה סופרים, בחיל אוויר, כל דבר, איזה קורס אתה, ומשם זה מתחיל. אז הקורס הביולוגי שלי זה 52. הקורס האדמיניסטרטיבי שלי זה 82. 30 קורסים, 3 קורסים בשנה, 10 שנים. זה בדיוק, הלכתי במקום גיל 18, גיל 28. בדיעבד, בסופו שהייתי רמ"ח מבצעים, הייתי בערך קורס 62. מקביל לקורס 62. זאת אומרת, התקדמתי 20 קורסים, והשאלה אם בהמשך הייתי יכול לסגור את הפער כן או לא. בדיעבד, נניח דני חלוץ שחזר לשירות, הוא קורס 56. זאת אומרת, הוא שנה צעיר ממני, שנה וקצת, שנה וטיפה. הוא היה רמ"ח אמל"ח, אני הייתי רמ"ח מבצעים. כאילו, כל דבר הוא התחיל שנה לפניי. הוא היה מפקד טייסת, 107, אני הייתי ב-119, הגעתי שנה אחריו. כאילו... אבל הוא התגייס לקורס טייס. הוא גיל 18, היה מילואים הרבה שנים, וחזר. גם גילי רגב. גילי רגב היה לו מושב, אני לא זוכר באיזה מושב הוא גר עד היום שם, היה לו משק, והוא חזר. אבל אני אומר, מבחינת ההחלטה להשתחרר, זה מה שישב לי בראש. אני זקן, יעצרו אותי, עכשיו זה... שוב, אמרתי לך, בחיל אוויר, כל הדיוני איוש זה שנה מראש. אז שנה מראש לפני הזה, אני מודיע שאני משתחרר, וזה היה בקיץ, ואביהו היה צריך להתחלף עם בודינגר בסוף הקיץ. ספטמבר, אוקטובר, או מה, ינואר, לא זוכר בדיוק, משהו כזה. ומהתקופה שלי ב-UCLA, היה לי שם חבר מאוד טוב, אמריקאי, עם אשתו, והם אמרו שהם באים לבקר אותנו. בישראל לקחתי שבוע חופש. אני יושב בבית, טלפון. קצור, מצלצל לטלפון, אני מרים, רני שלום, זה בודינגר, שהיה אמור להחליף את אביהו בן נון כמפקד החיל חודשיים, 3 אחרי זה. היום בצהריים דיון איוש, רמת דוד שלך, אתה חוזר או לא? אמרתי, הרצל, אני נשאר בהחלטתי להשתחרר, ובזה זה נגמר. אבל אפרופו זה, שאלה ששאלו אותי לא מעט אחרי זה, האם אני לא מצטער שעזבתי את חיל האוויר?
כי אני מניח שהייתי יכול להמשיך להתקדם שם, אני לא יודע עד איפה הייתי מגיע, אבל הייתי יכול להמשיך ולהתקדם. והיום למעשה זה מעסיק אותי יותר מה שאז. אבל אז אני זוכר דבר אחד בוודאות, אני אחרי שהשתחררתי ב-92, עבדתי שנתיים באלבי, ב-94, קובי ריכטר הביא אותי לנהל איזו חברה בשם אופטיבייס, שהתעסקה בווידאו דיגיטלי, אז היינו מאוד חדשניים, ייצרנו איזה כרטיס מחשב, שתקעת אותו ב-PC הענק שלך, והכנסת לו את הווידאו האנלוגי שעשית מהמצלמה, והוא תרגם את זה למחשב, לווידאו דיגיטלי, שהיה אז חדשני, ושאלו אותי את זה כשהייתי שם, 95, 96, ואז אמרתי בוודאות, ואני זוכר שהייתי שלם עם עצמי לגמרי, לא, אני לא מצטער. אז היום אני מתעסק עם זה קצת יותר, אבל אז אני זוכר שהייתי מאוד שלם עם עצמי בהחלטה להשתחרר. שוב אמרתי, הייתי בטוח שפשוט יעצרו אותי, ואני אבזבז מספיק שנים כדי לא להיות מסוגל להתחיל קריירה משמעותית בחיים האזרחיים, בצבא נעצר. אז זהו. אבל, למרות שהייתי בסופו של דבר בחיל האוויר סך הכל 17 שנה. מ-75, יום ראשון בגיבוש, אתה רב סרן, תוריד את הדרגות ורד ל-10, ועד היום האחרון שלי בתור רמ"ח מבצעים ב-92. בכל זאת, זו הייתה התקופה הכי משמעותית בחיים שלי. מבחינת הלימודים, דברים שראיתי, למדתי, לקחתי איתי, שעזרו לי אחרי זה בחיים בכל מקום. ואחד מהם זה סיפור שאני לא בטוח אפילו שהצלחתי לתכלל אותו לגמרי, אבל כאילו אני זוכר אותו. אני מאוד אהבתי לשמוע תחקירים של מבנים. כשהיה לי זמן, נניח, גם בתור סמ"ט א' וגם בתור מפקד טייסת. נגמר פירית מה שנקרא, זה יש מטס ראשון בבוקר, מטס שני בצהריים, באמצע יושבים במבנים ומתחקרים. אז הייתי יושב, מקשיב, סתם בצד. היה איזה מוביל ב-119, שהיינו אפילו די חברים. שמעתי אותו מספיק פעמים, ואז אתה מתחיל לשמוע ניואנסים. כאילו, בגדול, הנווט היה יכול להיות טיפה יותר מהיר בלהגיד לו משהו, הבקר לא בדיוק ראה מה קורה, מספר 2, כאילו לא, שום דבר לא באופן בוטה וכו', אבל כאילו יכולת מספיק תחקירים ששמעת, יכולת להבין כאילו אפשר לעשות יותר. לעומת זה, אתה יושב בתחקיר של לבושין. ארנון לבושין הוא אחד מהאגדות של חיל האוויר. יש סרט, קודם כל הוא כמובן מופיע בדור כיפור ברעיון, אבל בזמנו עשו סרט על מלחמת 6 הימים, והוא מופיע שם די בהתחלה, אתה לא מאמין שהוא בכלל טייס, נראה כמו תלמיד תיכון. אז לבושין דבר על התחקיר שלו, כאילו בגדול, הוא לא ראה כלום, הוא לא ידע כלום, הוא לא הבין כלום, מספר 2 תותח, הבקר אלוף העולם, הנווט בכלל, מגיע לו צלש, ורק ארנון לבושין המסכן לא ידע כלום, והצילו אותו, ועזרו לו, ועשו לו. מגיע סוציומטרי, פעם בשנה בטייסת עושים סוציומטרי, כל אחד מחווה דעה. ארנון לבושין בחמישייה הראשונה של המובילים בטייסת, ואותו אחד מקום טוב באמצע. ואז בעצם אתה מבין, אתה אומר, כאילו, הצגות, אין לזה משמעות. בטח לא במקום כמו בחיל האוויר, ושוב, זה אחד הדברים שניסיתי לנתח, חושב שכבר אמרתי פעם, אחד היתרונות והחסרונות שאני אוהב לרדת לבסיס של הדברים, להבין מאיפה צומחות הרגליים. מוסד התחקיר בחיל האוויר, שהוא בעיניי אחד מאושיות היכולות והאיכות של חיל האוויר, מתחיל, ודרך אגב ספקטור מתייחס לזה גם, ויש לי טיפה אולי תוספת למה שהוא אומר. בעיניי, הבסיס מתחיל מזה שבחיל האוויר בטייסת, מפקד הטייסת וסגן אייזנברג שהגיע אתמול מקורס טייס, הם שווים. קודם כל הם מתאמנים אותו דבר. איפה אתה רואה
מגד שנבחן בתותחנות כמו מספר 3 במחלקה הזה. אין, הוא יושב שם, זה עושה את זה. אז אני הייתי קצין ציורים ומדידות בתותחנים, כשהייתי במילואים. אם פישלתי בניווט, מה זה קשור למגד? הוא לא ישב איתי במפה ואמר, עשה את אותו מבחן. רק אני עשיתי את המבחן הזה. בטייסת אין כזה דבר. אם עושים עכשיו מטווח וזורקים פצצות, הפצצה שלו נמדדת כמו הפצצה שלי, אין הבדל. יכול להיות שסגן אייזנברג מביא תוצאות הרבה יותר טובות מפקד הטייסת. אז הקטע הזה שכולם שווים במחאות לפני החוק, ואם אתה לא מנסה להתחיל לייצר אווירה של חנפנות, אלא, אז באמת אתה מתחקר את הכל ברמה, כולם שווים לפני החוק, אתה גם לומד הרבה, כי אנשים בעלי ניסיון אומרים, טעיתי, לא ראיתי, תשים לב, כדאי לעשות ככה, כדאי לעשות ככה. ואני חושב שזה אחת העוצמות של חיל האוויר. ספקטור קורא לזה חברה פתוחה. אז קיבוצניקים, אנשים, הוא מספר, אני לא יודע, שבהתחלה כשהוא היה צעיר, את התחקיר היו עושים בשולחן עגול בכלל. בתקופתי זה כבר היה כאילו שורות והמתחקר עומד, בשולחן עגול. זה העוצמה הראשונה של התחקיר, והחברה הפתוחה בזמנו, אני לא יודע, יכול להיות שגם היום זה ככה, אני לא יודע, אבל בזמנו, בכל חיל האוויר היה מפקד אחד, יש בן אדם אחד שקראו לו המפקד, וזה מחה, מפקד חיל האוויר. כל השאר זה גיורא, זה יפתח, זה ספקטור, זה רני, זה לא משנה מה. וגם גורם לאיזושהי תחושה של, אני לא אגיד שוויון, כי תמיד היה בסוף ברור, יש מפקד שמקבל את ההחלטות, אבל זה אווירה של פתיחות. לא התביישת לדבר, זה לא עבר את הקטע של הבלגן, אלא פתיחות. הייתי רמ"ח מבצעים, אלוף משנה, כמו מח"ט, קצין מדור סגן, שנה אחרי קורס טייס, היה יכול להגיד לי, רני, ראיתי פה משהו, מה אתה חושב, או... זה מאוד... הדבר השני שחשבתי עליו, זה, מה זה טייס בעצם? כאילו, למה טייס נחשב למשהו עם תכונות או סגולות מיוחדות? מה מבדיל, כאילו, טייס קרב מטנקיסט? במילים אחרות, למה לא כל אחד יכול להיות טייס? כן, אני מנסה להימנע מהדברים האלה, כאילו, אבל... על השולחן. אבל כן, אתה צודק. לפעמים קורא לי, אתה יודע, אני הולך סתם פה בבית קפה, עובדים החבר'ה הצעירים, וזה, מישהי אומרת לה, אתה יודע, הוא טייס, הוא היה טייס, כאילו, אוקיי, היה טייס, ביג דיל, כאילו, מה... ואז ניתחתי את זה, ואני אומר, שיכול להיות שיש פה משהו מעניין, בסוף עשיתי מעגל שלם עם עצמי. אני אומר, נתחיל מלהיות טייס, ואחר כך נסגור אותו לדברים אחרים. בשביל להיות טייס אתה צריך ככה. דבר ראשון, אתה צריך להיות מסוגל לבנות תמונת מצב. תמונת קרב, תמונת מצב. אתה נכנס לא משנה אם זה בקרב אוויר, מי נמצא איפה, למה, כמה, מי נגדך, מי איתך, מי מאיים על מי, מה כאילו, איך העולם בנוי. כל זה במהירות של 1000 מח. תכף נגיע לזה גם, זה חלק מהדבר הזה. אתה צריך לבנות תמונת מצב. גם אם זה באוויר קרקע, איפה יש טילים, איפה מאיימים, איפה יש מיירטים, איפה המבנה שלפניך, אם חוזר, זה מה שאתה רואה. הדבר השני, אתה צריך למצוא פתרון. אוקיי, יש מצב, עכשיו מה אני עושה? פונה ימינה, פונה שמאלה, מושך למעלה, מושך למטה, פוגתח מנוע, בורח, נכנס, הולך, כאילו, זה ביום כיפור, למשל, בוא נגיד, אם אתה נכנס לקרב אוויר, זה מטוס חלק. אתה הולך למשימת תקיפה, יש לך בידונים שזה בשביל הדלק, ויש לך פצצות, עכשיו באים אליך מיגים, יש כפתור שנקרא כפתור פאניק. אתה לוחץ על הכפתור, הכל נופל מהמטוס, כל הבידונים, כל הפצצות, הכל נופל, מטוס חלק לקרב אוויר. אין לך זמן להתחיל
עכשיו השאלה מתי אתה לוחץ פאניק. ספקטור, זו אחת הסיבות ש107 הייתה מוצלחת במלחמה, ספקטור אמר לאנשים שלו, מי שלוחץ פאניק ביותר מ-90 מעלות, לא יטוס אצלי. זאת אומרת, אתה טס, אם אתה רואה מטוס פה, יותר מ-90 מעלות אחריך, אתה ממשיך קדימה. אם אתה רואה אותו פה, יורד עליך, אז אין ברירה, אתה צריך להיכנס לקרב האוויר. אז זה למשל דילמה, כן? מה אני עושה? לוחץ פאניק, לא לוחץ פאניק. והפתרון, כאילו מה הפתרון לכל סיטואציה? אתה צריך למצוא אותו. הדבר השלישי, זה יכולת הטכנית. כאילו, אוקיי, אני יודע מה הפתרון, עכשיו אני צריך לפנות שמאלה, למשוך חזק, לרדת, לעשות. ופה יש הבדל, זה טכניקה, אנשים. מזכיר לי, באוטו שלי, יש לי מה שנקרא בקרת שיוט אקטיבית. זאת אומרת, אני אומר, תיסע 100 קילומטר לשעה, אבל אם הוא מתקרב לאוטו, אז הוא מאט לבד, ואחר כך מאיץ לבד. הוא גם יודע לשמור נתיב. אבל שמירת הנתיב שלו, היא מה שהיינו קוראים יד גסה. למה? זה הפס הלבן, הוא מגיע, רואה שהוא עושה סתם 20 מעלות, נוסע ישר. אבל הפס הוא עגול, אז הוא פוגש אותו עוד פעם. אז הוא עושה תיקונים כאלה גסים. אם היה לו יד עדינה, אז הוא היה לוקח ומלווה את העיגול. זה כאילו טכניקה, וזה חלק מהאנשים נופלים, כי התרגום בין מה שרוצה הראש למה שעושה היד, הוא לא עובד אצלם כמו שצריך. אז זה הדבר השלישי. הדבר הרביעי, זה מולטיטאסקינג. בזמן שאתה עושה את כל הדברים האלה, המוביל מדבר אליך, או שאתה צריך לדבר למספר 2 שלך, הבקר מדבר, הנווט צועק, אתה שומע על הקשר מבנים אחרים, אתה צריך לתפעל את המטוס שלך, זאת אומרת, אתה צריך לעשות הרבה דברים בבת אחת. וגם זה יכול להיות שאין לכל האנשים. והדבר האחרון, ואחד החשובים, זה האיזון החוזר. בכוונה אני לא אומר תחקיר, אני אומר איזון חוזר. מה אתה מפיק מכל מה שעברת? עכשיו, זה ממד אחד. כל הסיפור הזה של טייס כן לא, למעשה זה גרף תלת ממדי. זה ממד אחד, זה ציר Z, תכונות. הממד השני זה המינון. למשל, בוא ניקח טניסאי. טניסאי, לבנות תמונת מצב, הוא חייב בדיוק כמו טייס. איפה נמצא היריב, איזה מכה, איך הוא מחזיק את המחבט, מה הוא ייתן לי עכשיו, יהיה טופ ספין, יהיה זה, בונה תמונת מצב. מה הפתרון? אותו דבר. במאית שנייה הוא צריך להחליט, הוא עושה לוב, הוא עושה קצר, הוא עושה ארוך, הוא עושה ימינה, הוא עושה שמאלה. היכולת הטכנית, אין ספק. ההבדל בין ג'וקוביץ' ובין רני אייזנברג זה... אבל אין לו מולטיטאסקינג. כל מה שהוא עושה זה רק הדבר הזה. אף אחד לא מדבר אליו, הוא לא צריך להקשיב לכלום, הוא לא צריך להגיד לאף אחד כלום, אין לו מולטיטאסקינג. בגרף שלי, נניח, תמונת מצב צריך. מה עושים? צריך. יכולת טכנית? צריך. מולטיטאסקינג? כמעט אפס. ואז חזרתי בעצם לאזרחים. להיות אבא זה לא אותו דבר. בתור אבא, שהבן שלך עכשיו בוכה או משהו כזה, אתה לא צריך לנתח את המצב, ליצור תמונת מצב, להחליט מה עושים, אני קשוח, אני מוותר, הוא רוצה עוד מנה גלידה, הוא אכל, הוא לא אכל, סוכר, זה מילות דברים. יכולת טכנית, אתה לא צריך שם בכלל. אז זה הממד השני, הממד של המינון. הממד השלישי הוא ממד הזמן. זאת אומרת, אתה בתור אבא, יכול להיות שיש לך סיטואציה, יש לך 5 דקות לפתור את זה, לא קורה כלום. חכה רגע וזה, מדבר, עושה פה שם. הטניסאים, הוא מחליט ימינה או שמאלה, אין לו זמן, וטייס אין לו זמן. צריך את כל הדברים האלה, כי הוא חייב גם את המולטיטאסקינג, וכל הדברים האלה, במידה מסוימת אפילו את האיזון החוזר, באוויר. אז זה כאילו משהו שהוא נמצא די בקצה, זאת אומרת כל הקווים בממד התכונות צריכים להיות שם עם הרבה, ממד הזמן
שואף לאפס, ולכן זה כנראה קצת יותר נדיר באוכלוסייה, זה הכל. אז זה לגבי הדבר הזה, כי נהניתי מזה שסגרתי את זה עם האזרחות. זה לא איזה משהו בחלל, זה לא שטייס, זה מחובר להרבה דברים שאנחנו רואים גם פה, כל ההבדל הוא במינון ובזמן, זה מה שקובע בעצם מה אתה יכול לעשות, והאם אתה יכול לעשות דבר מסוים. את זה לדעתך, במיונים לקורס טייס, ובמהלך ההכשרה, אפשר לפתח, או שזה תכונות מולדות? אני חושב בוא נגיד, כל דבר אפשר לפתח, אבל במידה לא גדולה. זאת אומרת, היכולת הטכנית, לדעתי זה הדבר שניתן הכי פחות ללימוד. אתה יכול כאילו להכריח את עצמך קצת, אבל בסופו של דבר, יש הרבה מאוד דברים באוויר שאתה עושה, כי זה מה שאתה רואה. בום, הופ, אתה רואה מטוס פה, טק, זה אותו, אתה כמעט לא חושב על זה אפילו, זה אוטומטי. ואם היד שלך היא גסה, אז איבדת עוד מהירות בלי שהיית צריך, כי משכת חזק מדי, מהר מדי. באופן עקרוני, התמרון, זה בא תמיד על חשבון מהירות. ככל שאתה מתמרן יותר חזק, אתה מפסיד יותר מהירות. אז יכול להיות שהיית יכול בסיטואציה הזאת, לתמרן פחות חזק, לשמור על עוד 50 קשר מהירות, שבסוף היה עוזר לך במשהו אחר. למצוא את הפתרון, יש דברים שאתה יכול לעשות את זה יותר, אבל במצבים באוויר שהם כל כך שונים אחד מהשני, מאוד קשה, יש דברים טכניים שאתה יכול ללמד, אבל אני חושב שהאפשרות ללמד היא לא גדולה. אני לא הייתי מדריך בבית ספר, דילגתי על השלב הזה, אבל העברתי כמה קורסי הסבה, בכל מיני מטוסים, בפנטום וב-F-15, ובעיניי זה דברים די מקובעים, כאילו זה הבן אדם, זה מה שהוא יכול לעשות, המכשיר היחיד שבעיניי הוא מאוד יעיל, זה מה שאני קורא איזון חוזר. איזון חוזר, התחקיר הוא אחד הכלים של האיזון, אבל האיזון החוזר האמיתי בעיניי זה מה אתה עושה ב-9 בערב, לפני שאתה הולך לישון. איך אתה משחזר לעצמך את מה שהיה, ואתה באמת יודע מה היה. היחידי שיודע באמת מה היה. ומה אתה עושה עם זה? איך אתה מעכל את זה? מה אתה אומר לעצמך? מה נקודות החולשה שלי? מה אני יכול לעשות יותר טוב? ומנסה להשתפר. ויש דברים, נניח, בנושא של קריאת תמונת מצב, אתה יכול לעשות יותר. בקטע הזה של לנסות לפתוח את הראש, לנסות להגיד, רגע, אני אסתכל רגע לפני שאני, כמה דברים כאילו מכניים שעוזרים לך לקלוט את התמונה, אבל גם פה אי אפשר להפוך, כאילו לשנות את זה בצורה דרמטית. ואפרופו זה, אני אומר, החיים אז, שוב, אני לא יודע איך זה היום, החיים אז בטייסת במובן מסוים היו די אכזריים, כי הכל גלוי, הכל ידוע, ואני מכיר איזה טייס שהתחיל בתור טייס קרב, טס בסקיוק, ואחרי כמה שנים עבר לתובלה. הוא אומר, נמאס לי להיות בשליש התחתון של הטייסת כל הזמן. אני זוכר שהייתי ב-201, הייתי בחור בשם ירון שנמן, הוא היה תקופה לפניי, כי לא היינו חברים מאוד טובים, עד היום אנחנו בקשר, ואז נכנסת לחדר תדריכים, בצד ימין על הקיר היה לוח פורמייקה ענק, עם השמות של כל הטייסים והנווטים, ועכשיו היה סטרוב, הפלת תותח בקרב אוויר, ריבוע כחול, פגעת בול בהפצצה, משולש חום, נפלת, משולש אדום, כל הדברים האלה. כשמסתכלת, רק מלראות את אורך הסטרוב, הבנת את מערך הכוחות בטייסת. ירון ואני נכנסים כל בוקר, מסתכלים אחד על השני, הוא ואני היינו שם
קרובים לקצה, מסתכלים אחד על השני, עושים אחד לשני, יושבים. אז זה חיים אכזריים, כי ולא ראיתי שאנשים יכולים לשנות הרבה את מצבם. זה, הייתי אומר, הדברים שלקחתי איתי מחיל האוויר, שבאתי לחיים האזרחיים. צוות. אוקיי, אפרופו שיחתנו מקודם על חברה פתוחה ועל השוויון כאילו בנושא של התחקיר והכל גלוי, אחד הדברים שלמדתי בחיל האוויר ושאפשרו לי לעשות את זה, זה שהמה יותר חשוב מהמי. זאת אומרת, הצורך למצוא פתרון לבעיה, ולא חשוב אם אומר את זה אפי, או ירון, או רני, ובסופו של דבר כנראה שזה גם וגם וגם וגם. כאילו אתה אוסף את הלקחים מהיום, מאתמול, משלשום, ולא חשוב, אני אמרתי, אלא הצוות מצא פתרון לבעיה כזאת או אחרת, זה אחד הדברים שלקחתי לחיים האזרחיים. שהמה יותר חשוב ממי. אם אתה מצליח לגרום לאנשים שיחשבו בצורה הזאת, בוא נמצא פתרון לבעיה, ופחות חשוב מי אמר אותה. עכשיו אנחנו בני אדם, אף אחד לא נקי מזה, אני רוצה שיגידו שרני עשה את הדברים האלה, אבל אם אתה מצליח קצת לדכא את זה, ולתת מקום לאנשים אחרים, אז זה יתרון גדול, וזה אחד הדברים שלקחתי איתי לחיים האזרחיים. עכשיו, אני אספר לך סתם סיפור על תמונת מצב. דיברנו מקודם על תמונת מצב, על זה. יום אחד הייתי במאה ה-19, וקיבלנו פעמים צילום. מאה ה-19 הייתה הצילום העיקרי של הצילום אלכסוני. אמרתי לך, היה לנו 3 מטוסים יחידים בעולם, עם מצלמות זה וזה, היה לנו גם צילום אנכי. צילום אנכי זה כאילו יותר פשוט. אתה בא, מתרומם, טס, ישר, מצלמה מצלמת, זה. קיבלנו פעמים צילום אי שם בערבות המזרח התיכון, ואני רואה שטייסת 107, שחלוץ היה אז המפקד שלהם, יש להם גם פעמים. והנתיב שלנו, הם טסים ככה, אנחנו טסים ככה, מגיעים לאותה נקודה בהפרש של 7 שניות. עכשיו בעיקרון בכלל בחיל האוויר, דיוק זה פלוס מינוס 10 שניות. זאת אומרת, אם הגעת פלוס מינוס 10 שניות, הגעת בזמן. עכשיו 7 שניות זה כאילו תיאורטית אנחנו יכולים להתנגש אחד בשני. לא יודע למה אני לא אומר כלום, הוא לא אומר כלום, כל אחד מתכנן. עכשיו זה היה ניווט, בגלל זה כל כך חשוב איפה אתה נמצא, כי רוצים לצלם משהו ספציפי. למדתי את הניווט הזה על צילומי אוויר של 1 ל-250,000. בדרך כלל לומדים את זה על מפה של 1 ל-500,000. ורק בסוף, על מפה של 1 ל-250,000. אני ניווטתי על סמך הצבע של הסלעים שראיתי בצילום אוויר. אמרתי, עכשיו מגיע הצבע כחול, עכשיו מגיע חום, עכשיו מגיע זה, עכשיו מגיע זה, עכשיו הדרך, עכשיו... כאילו זה היה מטורף. יוצאים לפעמים, אני טס, מתרכז, פתאום בזווית העין, משהו זז לי. לא אמור לזוז כלום. חלוץ. אני רואה אותו עובר לפניי 7 שניות. כאילו, תמונת הקרב שלי הייתה כל כך מצומצמת, כל כך התמקדה רק בניווט, רק בזה שסגרתי כאילו את כל התריסים, ובאיזשהו מקום היה 3% לדברים בלתי צפויים, בכלל שכחתי שהוא צריך להיות שם. על איזה מטוס היית? פנטום. דו מושבי. אז יש נווט. אין פנטום חד מושבי. הנווט איתי בניווט. הנווט כאילו מנווט. תיאורטית הטייס יכול לשבת, רק להטיס, והנווט אומר לו 320, תקן 2 מעלות שמאלה, 2 מעלות ימינה, בתיאוריה. אבל אני לא מסוגל לעשות את הדברים האלה. אני למדתי את הניווט, לפחות כמו הנווט. ואני נווט מעולה, כן? אז זה אפרופו, כאילו אני תמיד זוכר את זה, אני אומר לבנות תמונת קרב וזה, תרגיע. יש גם
גם אתה יכול לצמצם זוויות. זהו. עכשיו, אני רוצה להגיד כמה דברים קטנים על המשפחה, מעט. אני חושב שהמשפט הכי יפה שאמרתי בחיים שלי, זה תמי, אני אוהב אותך, אני רוצה להתחתן. המילה הכי יפה ששמעתי בחיים שלי זה אבא. המילה השנייה הכי יפה בחיים ששמעתי זה סבא. ושתי השמחות הכי גדולות בחיים שלי, יש לי 3 בנות שבעיניי הן כולם בנות אדם. כולם אנשים כמו שהייתי רוצה לראות בן אדם. והשמחה השנייה זה שהן חברות בלב ובנפש. כשהן באות הנה ביום שישי או יום שבת זה חג ללב.